בואו נתחיל. אני רוצה להתחיל עם הברכה של מיכה חריש, היושב ראש היקר של הארגון שלנו, שמוביל אותו, וגם הוא ככה מצטער שזה לא יכול להיות פיזית, אבל בבקשה. מתקרב חג הפסח. אני רוצה לאחל בשם ארגון אמיר לכל יוצאי רומניה ובעצם לכל מדינת ישראל והעם היהודי חג פסח שמח ככל האפשר ושקט ככל שאפשר בתנאים המיוחדים האלה. באותה הזדמנות, בשם כולנו, אני רוצה לחזק את חיילי צה"ל ואת חיילות צה"ל במלחמה הזאת על ביטחון מדינת ישראל ועל העתיד הבטוח שלה. אני רוצה להביע את רגשות השיתוף שלנו למשפחות של ההרוגים ושל הפצועים, גם במלחמות, ולפצועים החלמה מהירה כמה שיותר מהר. בתנאים אחרים, בזמנים אחרים יותר שקטים, בוודאי היינו נפגשים באופן פיזי, מרימים כוסית, מדברים אחד עם השני ועם השנייה, ונהנים מהעובדה שאנחנו ביחד. אבל אלה לא תנאים רגילים, אולי התנאים הכי מיוחדים שחוותה מדינת ישראל מאז מלחמת השחרור. זה ודאי במלחמה הארוכה ביותר. ולכן החלטנו לקיים את האירוע בזום, ובכל זאת להיות ביחד, לפחות בצורה רוחנית, לקראת חג היהודי והישראלי הכי ממשי, זה חג הפסח, חג יציאת מצרים. אני רוצה להודות לשרון הלוי על ההכנה שלה לקראת מה שאנחנו עומדים לראות יותר מאוחר הבוקר, ולהודות לה בכלל על זה שהיא מחדשת לנו את הקשר עם ההיסטוריה והמורשת של יהדות רומניה, מורשת אדירה. חג פסח שמח וכל טוב ושקט. אז זו הייתה ברכתו של מיכה היקר שלנו, ועכשיו אני רוצה להעניק את זכות הדיבור לשרון הלוי, רומניה גאה, שנמצאת, אם זה תלוי בה, יותר ברומניה מאשר כאן, אבל היום היא הולכת ככה לספר לנו על מה שקורה היום בקהילות, ובכלל על המורשת המקסימה שהיא הולכת ומגלה אותה שוב ושוב. זכות הדיבור לך, שרונה היקרה, בבקשה. תודה רבה. תגידי שאת רואה, אתם רואים את המצגת? כן, כן, הכל בסדר. אז שלום לכולם, ערב חג פסח שמח. בואו נראה שהיא עוברת, יופי. נעים להכיר, אני שרון הלוי, תודה לאיריס, תודה לכולם על האירוח, כמו שאיריס הציגה אותי, שרון הלוי הרומניה. למה רומניה? נולדתי בארץ, לא נולדתי ברומניה, ההורים שלי ילידי רומניה, אבל אני גם רומניה גאה וגם מאוהבת ברומניה. בכל הזדמנות שיש לי, אני פשוט נוסעת, תכף אני אספר לכם איך בכלל התחילה האהבה הזאת, היא התחילה יחסית מאוחר, אני אספר לכם איך התחילה האהבה הזאת, אבל אני היום בעצם בכל הזדמנות באמת נוסעת חוקרת את יהדות רומניה, היהדות העשירה שנשארה מאחור. עד היום ביקרתי 61 פעמים, חזרתי ממש ערב תחילת המלחמה הנוכחית, והייתי אמורה להיות עכשיו בפעם ה-63 שלי, שם ממש עכשיו, היו לי עוד שני טיולים מתוכננים שלא יצאו לפועל, אבל לא נורא, אנחנו עוד נחזור ובגדול.
אני לפני הכל מספרת שאני ילידת הארץ, אני לא דוברת רומנית. הרומנית שאני מדברת היא רומנית שלמדתי בעצמי. שמעתי אמנם בבית את סבתא שלי ואת ההורים שלי מדברים ביניהם רומנית, לכן אני לא הוגה, יש לי פה המון המון רומנים, אז לא לקפוץ ולהעיר לי על כל מילה שאני אומרת, אני לא הוגה אותה, אני מתנצלת אם אני לא הוגה אותה כמו שאתם רגילים לשמוע, אבל תסלחו לי, אני ישראלית שמאוהבת ברומניה, אני לומדת את השפה הרומנית, כשאני ברומניה אני מדברת, אבל עם המון טעויות, הם מאוד מאוד אמפתיים לטעויות שלי, הם מחבבים אותי, וכשאני אחרי 4-5 ימים כבר שם, השפה שלי הרבה יותר קולחת, ולפעמים הם אפילו לא מאמינים שאני לא משלהם, שזה המחמאה הכי גדולה שאני מקבלת. אז בואו נתחיל. אנחנו נעשה את ההרצאה הזו בצורה דינמית. יש לכם, אתם יודעים איך כותבים בצ'אט? יש לכם פה צ'אט. ואני אשאל אתכם שאלות ואתם תכתבו פשוט בצ'אט את התשובות במהלך ההרצאה. מי שירצה לפתוח את המיקרופון ולהתפרץ זה גם טוב, אני מעדיפה שתכתבו בצ'אט, זה יהיה הרבה יותר נוח. אז אני רוצה להזמין אתכם לבקר ברומניה דרך העיניים שלי, באמת העיניים המאוהבות שלי, לראות את מה שנשאר בה היום ולגלות קצת מזיכרון העבר. אני רק אספר לפני שאנחנו מתחילים שעיקר ההתמחות שלי ועיקר המחקר שלי הוא בתי כנסת. ברומניה אחרי המהפכה נשארו בערך 90 בתי כנסת עומדים על תילם. אני ביקרתי, או לפחות ראיתי מבחוץ, כמעט 70 מהם, שזה המון. עדיין יש לי מה לעשות, עדיין יש לי מה לראות, דרך ארוכה עוד לפניי, אבל את רוב הדרך כבר עשיתי. תיעדתי, במרבית המקומות תיעדתי בווידאו, חלקם רק במצלמה, חלקם רק מבחוץ, אבל בעצם זה מה שככה אני הולכת לספר לכם. בתמונה אנחנו רואים תמונה של יהודי בכפר מולדוביצה, ב-1953, זו תמונה מאוסף פרטי, מי שבתמונה זה אבא שלי כשהיה ילד, סבא שלי, סבתא שלי, ועוד אנשים שלימים דרך הפייסבוק גיליתי והפכו להיות מכרים. אז ככה אנחנו חוזרים אחורה בזמן ומתחילים. אבל בואו נתחיל, פה אני רוצה שתכתבו בצ'אט מי שיודע ומי שלא יכול להתפרץ. מי יודע מתי הגיעו היהודים הראשונים לרומניה? מה אתם אומרים? 1882. 1882, אוקיי. בואו נלך אחורה קצת. מישהו רוצה, אתם יודעים לכתוב בצ'אט או שזה קצת מאתגר? אז בואו, תפתחו מיקרופונים ותגידו לי, מתי הגיעו היהודים הראשונים לרומניה? אני אומרת, זה הרבה קודם. רוצים לנחש? סליחה, לא הבנתי את השאלה. מתי הגיעו היהודים הראשונים לרומניה? בסביבות, אפילו לפני 1500. רגע, יש לנו בצ'אט תשובות, בואו נראה מה כתבו לי. אני לא רואה. את רואה איריס בצ'אט שכותבים? הנה. אני לא רואה. אוקיי, אז אנחנו... אחרי גירוש ספרד, 116, אנחנו מזמינות אתכם ללכת עוד אחורה. עוד אחורה. אני לא הצלחתי לראות מה כתוב בצ'אט. אז אוקיי, כאן מה שאנחנו רואים, הלכנו אחורה מאוד מאוד מאוד. הגענו לתקופה האימפריה הרומית. לא תאמינו, אבל כל המחקרים מצאו תיעוד כבר במאה הראשונה והשנייה לספירה, של יהודים, או לפחות מטבעות בעברית, או כתובות על מצבות בעברית של יהודים, והחוקרים טוענים שאחרי שטריאנוס הקיסר כבש את דקיה, בזמן שהוא כבש, הוא הביא איתו לגיון רומי מישראל. בישראל היה את המרד הגדול, ויותר מאוחר מרד בר כוכבא, שמי שמיגר את המרד היו חיילים רומים. הם בדרך כלל, אחרי מיגור מרד, לוקחים איתם שבויים, סוחרים, עם הלגיון. הלגיון הגיע לדקיה, שם הוא נלחם, וזה התיעוד הראשון שהגיעו היהודים. זה לא היהודים שלנו, זה לא אנחנו, זה לא היהודים שאנחנו מכירים, הם כמובן הגיעו הרבה אחר כך, אבל זה התיעוד הראשון על היהודים שהגיעו לדקיה אחרי מרד בר כוכבא, אחרי המרד הגדול, לפני 2000 שנה. אבל כמובן אתם צדקתם, חלקכם ממה שאמרתם, רק בערך 1600 שנה מאוחר יותר התחילו להתיישב היהודים ברומניה, על אף שכבר במאה העשירית ממש יודעים שהיו יהודים, ממש יש תיאורים שהגיעו יהודים עם הכוזרים, כל מיני דברים כאלה, אבל רק במאה ה-16, במאה ה-17 היהודים התחילו להתיישב. גם בתקופה של האימפריה האוטומנית הגיעו יהודים ספרדים, והיותר מאוחר יהודים מגליציה, ויותר מאוחר האוכלוסייה היהודית גדלה, עד בעצם מה שאנחנו מכירים כיישוב היהודי של אבות אבותינו, שפרוס בעצם בכל רומניה.
אתם יודעים שרומניה אז הייתה מורכבת מנסיכויות, בעיקר, אנחנו מכירים זה לא הייתה רומניה של היום, עוד היה טרנסילבניה, ולחיה, מולדובה, ותגידו לי, אתם תכתבו לי או תענו לי, איזה אימפריות אתם מכירים שהיו באותה עת באירופה, באזור הזה, איזה אימפריות? לא כותבים לנו? כותבים, אז בואי, אוקיי, כאילו, אז אנחנו נדבר על האימפריות ששלטו ברומניה, באזור ההוא, באירופה. באירופה שלטו המון אימפריות, הנה, אני רואה שכותבים אנשים. האימפריה כן. האוסטרו-הונגרית, שכמובן שלטה, הנה, מאוד מכירים, העות'מאנית, הרומית, נכון. אנחנו מקבלים מהצ'אט, אני מקריאה. יפה, תקריאי, אוקיי. בדיוק, כי אני לא מצליחה לראות את זה. האימפריה האוסטרו-הונגרית שלטה, אנחנו יודעים, חלק מהזמן על טרנסילבניה ועל בוקובינה, האימפריה העות'מאנית, ששלטה בחלק מהנסיכויות בעבר. אנחנו יודעים על עוד אימפריות, על רוסיה, כמובן. כל האימפריות האלה היו אז, שלטו באזור רומניה. אממה, אנחנו קופצים למלחמת העולם הראשונה. כל האימפריות, כל המעצמות קרסו וחילקו את אירופה מחדש. רומניה שלנו זכתה בהרבה שטחים, ומאותו רגע זכתה לכינוי הידוע רומניה מארה, רומניה הגדולה. רומניה הגדולה שקיבלה שטחים מהונגריה ומיוגוסלביה ומבולגריה ומרוסיה, קיבלה המון שטחים, ובכל חבל ארץ, בכל שטח מדברים בשפה שונה. בטרנסילבניה מדברים בהונגרית. במולדובה ברוסית, בבוקובינה בגרמנית, ובכל מקום מדברים בשפה שונה. אבל יש עם אחד שיש לו שפה אחידה, שיכול להיות בתקשורת עם כולם. השפה היא כמובן היידיש, שיהודי מטרנסילבניה שמדבר יידיש יכול לעשות מסחר עם יהודים מבוקובינה או יהודים ממולדובה שמדברים בשפה אחרת, אבל כולם מדברים ביידיש. וככה יהודים התעצמו וגדלו, ולכל הדעות של החוקרים, אז לא התחילה האנטישמיות אז, אבל היא מאוד התעצמה, שראו עם אחד, שהיהודים אז, בתקופות שבין שתי מלחמות העולם, הצליחו מאוד גם בכלכלה, וגם בתעשייה, וגם בספרות, וגם באקדמיה, וגם בעיתונות, והדבר הזה גרם לקינה ולהתגברות האנטישמיות. אני רוצה לקחת אתכם רגע לנתון מאוד מעניין. השנה 1930, עשו את משאל העם, סקר האוכלוסין הגדול של רומניה, ואנחנו רואים בדבר הזה, זו מפה שהוצאתי מאחד ספרות המחקר, ריכוז ענק של יהודים, 740,000 יהודים שהגיעו בגלל כל השטחים שבעצם אוחדו לרומניה הגדולה, ריכוז ענק של יהודים. אנחנו רואים שגם במולדובה ובסרביה ובוקובינה ובטרנסילבניה ובכל החבלים, כמעט 4% יהודים, אבל מיעוט מאוד דומיננטי, אוקיי? זה לא מיעוט שקט, זה מיעוט שמרגישים אותו. מיעוט מאוד גדול, 740,000 יהודים נמצאים ב-1930, ונקפוץ 10 שנים קדימה, כמעט 10 שנים קדימה, ערב מלחמת העולם השנייה, ברומניה חיים כבר 850,000 יהודים, וזה הריכוז היהודי השלישי בגודלו באירופה, אחרי פולין, אחרי רוסיה. ריכוז מאוד משמעותי. במפה הזאת שלקחתי אותה מיד ושם, אתם רואים את הנקודות האלה? רואים שרוב הנקודות, רוב הריכוז היהודי, נכון, בפולין וברוסיה, אבל הוא נמצא באזור בסרביה, בבוקובינה ובצפון טרנסילבניה. ריכוז יהודי מאוד גדול, מה שאומר שהייתה קהילה יהודית ענפה. ואני בטיולים שלי, במסע שלי, הולכת בעקבותיהם. נתקדם טיפה, יון אנטונסקו, אנחנו לא מדברים פה על שואה, אנחנו מדברים פה על קהילות, ואני חייבת להזכיר את הגירוש הנורא של יון אנטונסקו, שליט רומניה, שהוציא לפועל את המדיניות האנטי-יהודית שלו. אנחנו רואים פה בתמונה את גירוש יהודי בוקובינה לטרנסניסטריה, בגירוש יהודים מכל המחוזות, ובשנות המלחמה כ-450,000 מיהודי רומניה נרצחו, אם זה בפוגרומים, אם זה במחנות, אם זה באושוויץ, יהודי טרנסילבניה, צפון טרנסילבניה שנשלחו לאושוויץ. בעצם כמחצית מיהדות רומניה הושמדה בשואה. אבל רומניה שאחרי המלחמה שינתה את פניה, היא עברה לתקופה, אחרי 47, עם סיום המלוכה, היא עברה לתקופה קומוניסטית, ואת התעודה הזו, תעודת מסע לעולים מרומניה, אני בטוחה שלכולכם, יש לפחות אחד כזה בבית. תעודת המסע שבעצם ניתנה ליהודים כשהם היגרו או עלו לארץ מרומניה. אני פה הוצאתי אותה מהאינטרנט, אבל יש לי בספרייה שלי את התעודה של אמא שלי ושל אבא שלי. כמו שאמרתי, ההורים שלי הגיעו מרומניה.
רוב היהודים שנותרו ברומניה, חלקם הקטן היגר לארצות הברית, קנדה, מקומות אחרים, אבל חלקם הגדול מאוד עלה לארץ. היום נשארו ברומניה קהילות בודדות. אני זכיתי לצאת למסעות רבים ברומניה. ביקרתי בהרבה מאוד מהקהילות האלה, בהרבה מהאתרים היהודים שנותרו. זאת מפת רומניה לפי מחוזות, ופה הייתי רוצה לשמוע, אם בצ'אט ואם להגיד מאיזה אזור הגיעה המשפחה שלכם, ונראה אם אני במסע הקטן שאנחנו נצא אליו, הקצר של שעה, לא ניגע בכל המקומות כמובן, אני לקחתי ככה דוגמאות לכמה מהמחוזות וכמה מהמקומות המעניינים שיש לי סיפורים עליהם, אבל אני אשמח אם תספרו לי בצ'אט. לינור, את רוצה להקריא? או אנשים שיגידו מאיפה הם הגיעו, מאיזה אזור הם הגיעו אלינו לארץ מרומניה. יש לנו את טרנסילבניה, את בוטושן, סבא שלי מאורדיה, שכבר דיברנו על זה. אז בוטושן יש לי בהרצאה, ואורדיה יש לי, מה עוד? יש, כתוב פה יש לנו פה יש אני משאירה לג'יג'י, ויש אני לא ג'יג'י נוגעת. כמובן. יש אני לא נוגעת, יש לנו את ג'יג'י, יש אני לא אומרת מילה, אני מפחדת מג'יג'י. יש לנו כמה ישניקים. כן, גם ביצה. כן, כן, גם ביצה, ובוקרשט כמובן אי אפשר בלי, משפחה של בעלי, מולדובה. גם אני הגעתי מבוקרשט. מהמם, יופי, אז בואו נתחיל. בסלוי. בסלוי לא הגעתי, אבל מקסים. עוד בוקרשט יש לנו, גלץ. יופי, נהדר. מצד אבא, מבקו ומוינשט. וטרנסילבניה יש לנו גיורא, גם וגם, הנה עוד יש, גם אריה. יש, אנחנו נחכה להרצאה של ג'יג'י. יאללה, נמשיך. נהדר. נהדר. אז אני רוצה לספר לכם על התיעוד הראשון של בית כנסת שביקרתי בו, ואני לספר לכם על המסע הזה. אז ככה, כמו שאמרתי למי ששאל בהתחלה, אמא שלי נולדה בדורוחוי, אבא שלי הוא למעשה נולד בקימפולונג, אבל הוא גדל במולדוביצה שבבוקובינה, ומשם שורשי המשפחה שלי. ולא תאמינו, אני הייתי בתפקידי הקודם, לפני שנהייתי חוקרת ואוהבת ומדריכת מסעות לרומניה, הייתי סמנכ"לית שיווק בחברת ביטוח, וגם שם נסעתי המון בעולם, הייתי בכמעט 40 מדינות, חוץ מרומניה, ולא תאמינו, עד לפני 15 שנה לא הייתי ברומניה. הייתי במרוקו, בסין, בווייטנאם, אבל ברומניה לא הייתי. יום אחד ככה אני יושבת, לא זוכר, זה היה עוד עיתון לדעתי, היה איזה מבצע בעיתון, טיסה לבוקרשט, ואני אומרת לבעלי, תגיד, איך זה יכול להיות שאני, הרומניה, ההורים שלי, עוד לא הייתי רומניה גאה, עוד לא נשאתי את הדגל הזה, אבל יכול להיות, גאתי קצת רומנית, אהבתי עם המליגה תמיד, איך יכול להיות שאני לא הייתי ברומניה? וקנינו כרטיס. קנינו כרטיס, ונסעתי בעצם לבוקרשט, וכבר ברגע שהמטוס נחת, כבר ברגע שכף רגלי דרכה בבוקרשט, אני הרגשתי בלב, פשוט הרגשתי שאני במקום שלי, שאני במקום שאני רוצה להיות. השפה, לשמוע ילדים קטנים מדברים ברומנית בשפה שסבתא שלי דיברה איתי, פשוט כל כך ריגש אותי. ואז הגעתי, אני שומרת שבת, זה היה יום חמישי, יום שישי הגעתי לבית חב"ד, לתפילת שבת, וככה עמדתי בעזרת הנשים מקומה שנייה למעלה, והסתכלתי למטה על עזרת הגברים, והם שרו לך דודי לקראת כלה, והלב שלי פשוט התרחב, ובעיני רוחי ראיתי את כל הדורות שלי אחורה, ופשוט הבנתי שזה המקום שלי. ובאמת מאותו רגע התחלתי לנסוע ולחקור, ולהבין שבעצם יש לי פה איזשהו שורשים. בתמונה אתם רואים את הסבא רבא שלי וסבתא רבא שלי ואח של אבא שלי, שכולם כמובן לא בחיים. פשוט הבנתי שהשורשים שלי שם, והתחלתי לחקור, יש אומרים באובססיביות, פשוט את השורשים שלי. ובאמת נסעתי מיד אחרי זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, וכמו שאמרתי, הייתי 61 פעמים, ואם לא היו קורונה ומלחמות, לדעתי כבר הייתי 200 פעם. אז אחד הפעמים שנסעתי לחקור, נסעתי פשוט לבד עם עצמי לשבוע, טסתי דרך יאש, ג'יג'י, הייתי במצעד החיים אז של יאש, והמשכתי למולדוביצה ולדורוחוי, וביום, זה היה יום שישי, חזרתי אחרי המסע שעשיתי, חזרתי כדי לעשות שבת ביאש, וביאש היה לי שם טיפה יותר נוח מבחינת שבת, אני שומרת שבת, היה לי טיפה יותר נוח, וחזרתי, ובדרך, זה היה יום שישי, זה היה קיץ, יוני, היה לי נורא נורא חם, והייתי צריכה טיפה להתרענן, הדרכים, מי שמכיר את הדרכים בצפון רומניה, לא תמיד צלולות, נסעתי 45 קילומטר בדרך אפר כזאת, עייפה, הייתי צריכה לשירותים, וחיפשתי, ראיתי פתאום עיר, בוטושן, ואמרתי, אוקיי,
נעצור פה, אני זוכרת שזאת עיר יהודית, אני זוכרת מהסיפורים, וחיפשתי, כמו תמיד, אני עושה סינגוגה, אני צריכה את הסינגוגה, וזו הפעם הראשונה שחיפשתי, באמת ראיתי שממש 7 דקות נסיעה ממני, ועצרתי, ואמרתי, אולי מבחוץ אני אראה משהו, ובדרך נס, בית הכנסת, זה היה יום שישי בצהריים, במקרה מסתבר שבבוטושן הקהילה היא לפעמים פעילה, ובאותו יום שישי המנקה הכינה את בית הכנסת לשבת, כולל הכינה קידוש לשבת, ובדרך נס השער היה פתוח. הנה, זה בצפון, אתם רואים בדרך מסוצ'אבה ליאש, ככה עצרתי בבוטושן. אני אדבר שנייה על בוטושן, לפני שאני אראה לכם, זה בית הכנסת של בוטושן, יש פה, אמרתם שיש פה מבוטושן, במאה ה-19 בבוטושן הייתה קהילה יהודית מאוד מאוד גדולה וחשובה. חיו בה 11,000 יהודים, הרבה יהודים, בכל קנה מידה, זאת עיר גדולה של יהודים, היו בה עשרות בתי כנסת, הייתה קהילה מאוד מאוד, קהילה יהודית, ממש עיר יהודית, מי שמספר, אתם יודעים, הדתיים של היום והחילונים של היום זה לא מה שהיה אז, פשוט אז כולם שמרו כשרות, שמרו שבת, זו הייתה עיר יהודית, והיום נשארו ממש מעט יהודים, כמו שאמרתי, וזה בית הכנסת, ואני רוצה להראות לכם את הפעם הראשונה שצילמתי, כשנכנסתי לבית הכנסת, את התיעוד הראשון שלי של קהילה יהודית. אתם שומעים, איריס? כן. הייתי צריכה להגיע מדורוחוי, אני בדרך ליאש, וראיתי שהגעתי לעיר בוטושן. אמרתי, בוא נשים בווייז סינגוגה. שמתי סינגוגה, הגעתי לבית כנסת, אני לא מאמינה, הוא פתוח. אני נכנסת פנימה, בית הכנסת פתוח. בית הכנסת של בוטושן. איזה יופי. פעיל, בית כנסת פעיל. בית כנסת פעיל של קהילת בוטושן. זה אדמו"ר משתפנשת, אני אז עוד לא ידעתי את זה. אברהם, מתתיהו, פרידמן. האדמו"ר משתפנשת. שרונה, סליחה, באיזה שנה זה היה? מתי הייתי פה? מה שאת מדברת עכשיו... 2021 לדעתי. 2021. וואו, איזה יופי. היא מנקה עכשיו לשבת. וואו. צ'פרומו, סייצ'ה, וואו. תסלחו לי על הרומנית. תסתכלו. בונה לישראל. תראו איזה יפה. שרונה, שואלים כמה יהודים יש היום בבוטושן, את יודעת להגיד? מעט מאוד. בכלל, אני מסיימת רגע, ואני רוצה להגיד משהו, אני לא רוצה להיכנס לכמה יהודים יש, מהסיבה המאוד פשוטה. מי סופר ומי הוא יהודי? אנחנו מגדירים יהודי מי שנולד לאמא יהודייה. בקהילות היהודיות היום ברומניה רשומים גם הרבה אנשים שלא מוגדרים כיהודי לפי מה שאנחנו מכירים, לפי הגדרות שלנו. ולכן אני לא רוצה להיכנס לשאלה כמה יהודים נשארו. המספרים, התנודה בין המספרים שמעריכים היא לא נורמלית, זאת אומרת, בין 5 ל-50. אז כמה יהודים נשארו? לא יודעת להגיד, אוקיי? 5 יהודים לפי ההלכה שלנו, אבל רשומים שם 50 בקהילה. לפעמים רשומה אשתו הגויה של היהודי. היא גם חברת קהילה, כי היא מגיעה איתו בחגים לבית כנסת, היא מקבלת את המצות לפסח, אבל היא לא יהודייה. אז השאלה היא מאוד מאוד קשה, במיוחד ברומניה, לכן אני נמנעת מתשובה חד משמעית על השאלה הזאת. אני יכולה להגיד לכם שיש קהילה קטנה, זה אומר שאנשים מגיעים, כשאני הייתי שם, בדיוק ראש הקהילה אז נפטר, יש ראש קהילה אחרת, אני שולחת לשם אנשים מגיעים לשם, יש שם קהילה קטנה, זה הקהילות הגדולות היום ברומניה שנשארו, אני מדבר עליהם, זה בבוקרשט, בקלוז', באורדיה, טימישוארה, ברשוב, יאש, אלה קהילות דומיננטיות. ביתר המקומות יש קהילות מאוד קטנות, מאוד מאוד קטנות, שזה בין אנשים בודדים, פחות ממניין, לבין עד כמה עשרות, שוב, כולל אפילו לפעמים המטפלת הרומניה של אותו יהודי קשיש ערירי שנמצא ברומניה. בסדר? אנחנו נמשיך הלאה. מה ג'יג'י? רציתי להגיד משהו. את ציינת קודם על ראש הקהילה שחיה ב-2021. נכון. קראו לו יוסי דוד. בבוטושן? בבוטושן, כן. כן. זוכרת את השם או שלא? אני כשאני הייתי הוא נפטר. אוקיי, זה בדיוק השנה שהוא נפטר. נכון. רציתי להגיד רק מילה אחת. בצעירותי שיחקתי כדורסל, ואחרי שהפכתי מהנדס והתחלתי לעבוד, הפכתי להיות גם שופט. אז אני מדבר ב-1976 עד
79, שעליתי ארצה, היו שני שופטים בכדורסל יהודים, אני ויוסי דוד מבאותו שער. יפה. תודה. תודה רבה רבה. בבקשה. אנחנו ניסע טיפה מזרחה לדורוחוי, זאת העיר שאימא שלי נולדה בה, ושם יש שם סיפור מאוד מעניין. קודם כל, דורוחוי כבר במאה ה-14, אנחנו דיברנו מקודם מתי הגיעו היהודים הראשונים, היהודים שהתיישבו הגיעו במאה ה-17, אבל כבר במאה ה-14 הגיעו סוחרים יהודים ועברו דרך דורוחוי, יש ממש תיעודים היסטוריים על זה. במאה ה-18 ליהודים כבר ניתנו זכויות, לפני מלחמת העולם השנייה גרו בדורוחוי 5,500 יהודים, היא הייתה גם עיר גדולה ומשמעותית, הם נשלחו לטרנסניסטריה כי הם סופחו לבוקובינה, ואחר כך הם חזרו מוקדם יותר. ואחרי המלחמה הגיעו אליה מכל האזורים, מדרבן, מכל האזורים בסביבה, וחיו בה 7,600 יהודים. שוב, כמה יהודים חיים היום בדורוחוי? אפשר לספור על יד אחת, אבל יש שם קהילה קטנטונת. אנחנו רואים בתמונה את בית הכנסת של דורוחוי, ומה שמאוד נחמד, ומה שאני אוהבת, אני מטיילת שם הרבה, בית הקברות שם, מי שמכיר, אני בטוחה שיש פה אנשים שמכירים, בית הקברות שם מאוד מתחזק אותו איליה ואשתו ברנדוצ'קה, הם ממש מתחזקים, ואם מישהו רוצה למצוא מצבה, אני הרבה פעמים שולחת לו שם בלטינית, והוא מיד שולח לי צילום של מצבה, של קבר, הוא מאוד מטפח את המקום, ובצד שמאל, בתמונה, מה שאתם רואים את המבנה עם מגן הדוד, מי מנחש מה זה? אז זה לא בית כנסת, זה בית הלוויות, בית הטהרה של בית העלמין. לא מצאתי הרבה כאלה, אני ביקרתי באמת בהרבה מבתי העלמין ברומניה, לא הרבה נשארו על תילם, נשארו הרבה, אני ראיתי גם בטרנסילבניה, אבל זה בית עלמין שנשאר מאוד מיוחד, אני הייתי שם, באחד הביקורים שלי שם, היה בדיוק יומיים קודם, הייתה שם לוויה של יהודי, אז הכל היה ככה נקי ומסודר, ממש עם העגלה שמוליכה את המת, וממש כל חדר הטהרה, זה מאוד מאוד מיוחד לראות את זה, שזה נשאר ממש נקודת ציון יהודית, שמרגשת. אגב, באזור דורוחוי, במצבות, יש תמונות של הנפטרים. זה לא אופייני לכל המקומות, זה אופייני לאזור הזה של רומניה, תמונות של האנשים על הקברים. שמות משפחה נפוצים באזור, קושמרו, קוז'וקרו, קרויטרו, לופו, סטולרו, דסקלו, איצקוביץ', רבינוביץ', סגל, קץ, שכטר. תכתבו לי אם השם שלכם מופיע פה, ואם אתם באזור ויש לכם שמות אחרים, גם אשמח אם תכתבו את זה בצ'אט, ואלינור את תגידי אם כותבים. האם השם של מישהו מכם מופיע פה בשמות המשפחה? קרויטורו, שרונה. קרויטורו, הנה את, בבקשה, היה את, נכון, היית צריכה לקפוץ, נכון, יפה. אז יפה. אצלי המשפחה שלי זה גם קושמרו וגם קרויטורו, מהמשפחה של סבתא שלי, זה המשפחה, מדורוחוי. אז יפה. טוב, בואו ניסע טיפה לאזור בוקובינה, תיסעו איתי לרדאוץ וסירט, שני ערים שאני מאוד מאוד אוהבת לבקר בהם. רדאוץ היא עיר בבוקובינה על גבול אוקראינה, גם שם היהודים הראשונים הגיעו במאה ה-18, חיו בה גם 5,000 יהודים לפני המלחמה, גם שם רבים מהם נשלחו לטרנסניסטריה, אבל אחרי המלחמה המספר גדל, כי ברוב המקומות היהודים שחזרו לכפרים לא היה למה לחפש שם, והם התכנסו לערים הגדולות. היום גם יש בה מספר קטן מאוד של יהודים. דן פגיס אומרים. נכון. בקרון. יש לנו את משפחת רומן, משפחת פולינגר, זה שמות... תכף נראה את השמות של רדאוץ, אחרי כל קטע אני שמה שמות, תכף נראה, אבל מה שאני רוצה לספר לכם על המבנה הזה, זה בית הכנסת, תראו כמה שהוא יפה. הוא כרגע, כשאני הייתי שם בפעם האחרונה, הוא היה בשיפוצים, אני לא יודעת אם סיימו את השיפוץ, אבל כשצילמתי את התמונה הזו, הייתי צריכה לעבור את הכביש, לצלם אותה, לקחת פרספקטיבה, לחצות את הכביש ולצלם מעבר לכביש. ואני מצלמת ככה, ופתאום מישהו עובר מאחוריי וצועק לי, מכבי תל אביב. אני כזה ברדאות, נמצאת לבד, מה? הוא אומר לי, אני פעם עבדתי ישראל. בקיצר, זו הייתה אחת הפעמים הראשונות שראיתי את האהבה הגדולה של המקומיים אלינו. אגב, אחר כך טיילתי גם במלחמה וגם בזה, ותמיד חוויתי אהבה מאוד גדולה. אני יודעת, אני בתור אחת שחוקרת את שואת יהודי רומניה, אני יודעת מה כולנו חושבים על הרומנים, מה תפקידם היה בשואה. אבל אני רוצה להגיד מביקורים שלי היום, בהווה, אני מרגישה המון אהבה, ושם ממש
עטפתי, ממש הוא עצר ושר לי, ואנשים באו ואמרו, דאונדה ישתם, מאיפה את? מישראל? וקיבלתי שם ממש חיבוק חם ואוהב. אז זה החוויה שלי משם, אבל פה אני רוצה להראות לכם סיפור, לספר לכם אנקדוטה, קוריוז משעשע. בתמונה פה אתם רואים את איגו קופלר, זה ראש הקהילה של רדאות, בצד שמאל, אני איתו בבית הכנסת, ובצד ימין, אני אספר לכם פה סיפור קצרצר, הוא משעשע, משעשע. אמנם הוא בבית קברות, אבל הוא משעשע. אח של... סבא שלי התחתן עם אישה שנייה, היא גידלה אותי, הייתה סבתא שלי, סבתא מדי, ואחיה, היא הייתה מהרדאוץ, ואחיה נפטר ברדאוץ בשנת 1976, והוא נפטר ללא ילדים, וזה המצבה שלו. עכשיו, אני ידעתי שיש לו קבר שם, ידעתי שיש לי איזשהו קרוב משפחה, וידעתי שאני מגיעה לרדאוץ, ואמרתי, אין סיכוי שאני לא מגיעה. בית הקברות ברדאוץ מופה על ידי, אני לא רוצה לטעות בשם שלו, יוסף יגור, נכון? אני אומרת את זה נכון? אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, יוסף יגור, שאני לא מתבלבלת בשם, איש יקר מאוד שמיפה את בית הקברות של רדאוץ, והוא ליווה אותי בשיחת וידאו, וידע איפה הקבר, ונתן לי את ההדרכה איך מגיעים לשם. עכשיו תבינו, בית הקברות ברדאוץ הוא ענק, הוא מאוד מאוד גדול, אבל הוא עזוב לגמרי, הקברים שבורים, להגיע למצבה, זה היה ממש ללכת בין מצבות שבורות, לדרוך על דברים, זה היה נורא, המקום הוא עזוב, 3 קברים משוטטים ליוו אותי בדרך, זה היה מאוד מאוד קשה, אבל הגעתי ומצאתי את המצבה, באמת הנחתי עליה דגל ישראל, הדלקתי נר והייתי נורא מאושרת. ופתאום, כשאני ככה כולי בהיי שמצאתי את המצבה, הטלפון שלי מתחיל כמו התראה של פיקוד העורף. טו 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 טו, אלארם, אלארם, אלארם. עכשיו אני רק אציין שכשהביקור הזה שהייתי בו, זה היה בדיוק שהתחילה המלחמה בין רוסיה לאוקראינה. בדיוק אז שהתחילה המלחמה, ביקרתי, זה היה לא זוכרת, באפריל לדעתי, חודש וחצי אחרי, ורדאות נמצאת בגבול עם אוקראינה. ואז ביקרתי שם. עכשיו אני מקבלת התראה לטלפון, אלארם, אלארם, טו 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 טו. עכשיו אני יודעת טיפה לקרוא רומנית, אבל בהיסטריה שהייתי, אני ישר התחלתי סצנריו בראש, אני עכשיו מתחילה מתקפה, אני במלחמת העולם השלישית, כמו סבתא שלי, אני בדיוק באזור של טרנסניסטריה, אני כבר בטוחה ששולחים אותי עכשיו לגטו, מה הולך, אני לבד ברדאות, מה הולך לקרוא לי, אזעקה, תפסתי את עצמי, טסתי לאוטו, ופתאום מתחיל לרדת גשם, ואני כולי רטובה, רצה לאוטו, על מצבות, נופלת, כמה, כלבים אחריי, רצה לאוטו, מתיישבת, נושמת, מסתכלת על מה כתוב ברומנית, כי אני יודעת לקרוא, אבל כתוב, אזהרה, גשם עומד לרדת. זה מה שהיה. אני כולי זכותה, אבל מה נהנית? לפחות הרוסים לא תפסו אותי, ולא הנאצים, ויכולתי להמשיך הלאה לכיוון סירת. רטובה, אבל אופטימית. אז שתדעו שהאזעקות האלה לא רק מטריפות אותנו, גם שם, רק שפשוט שם זה על גשם, ואצלנו זה על טילים. אז סירת היא סמוכה גם לרדאות, גם היא בבוקובינה, כולם מכירים אותה כעיר של יצחק ארצי, אבא של שלמה ארצי. היא לא הייתה עיר מאוד גדולה, אבל היא נורא מיוחדת, רציתי להראות לכם אותה, גם מכמה דברים. אתם רואים את בית הקברות, יש בה 3 בתי קברות סמוכים. מי ששומרת על בית הקברות, קוראים לה ואוריקה לדעתי, מי ששומרת על בית הקברות, היא מכירה קבר, מצבה, שם, היא עברה איתי, אחד, ואמרה לי כל אחד, מי הילדים שלו בארץ, מי זה הבן שלו רופא בארץ, זה כך וכך, היא ממש מכירה את כולם, זה מאוד מאוד מרגש. בסירת נפתח מוזיאון שמנציח את יהודי בוקובינה, וזה מאוד מאוד נחמד, למרות שזאת עיר קטנה יחסית, אתם רואים אותי פה בתמונה מראה על הקיר, המוזיאון, כל הגדר של המוזיאון עטוף בלבנים, ומדי פעם יש כזה אבן שבה כתוב, ומה שאני מצביעה זה על סבתא רבא שלי, המשפחה שלה, רשומים פה בעצם 5,000 משפחות שנשלחו לטרנסניסטריה מבוקובינה, ופה אני מצביעה על הלבנה של לקר דרוקמן, שזאת המשפחה של סבתא שלי, שבאה מאזור סטרוז'ינץ, מצפון בוקובינה וממולדוביצה, ופה אני מצאתי את השם שלה, מ-5,000 שמות מצאתי, אז ככה אני זה, ובצד שמאל כמובן אני עם השלט של יצחק ארצי בגינה שהוקמה בסירת, אבל פה אני רוצה להראות לכם משהו. בית הכנסת בסירת הוא מאוד מאוד עזוב.
הוא מאוד מאוד יפה, הוא עתיק, הוא ממש אותנטי, נכנסים לשם, אתם ממש מרגישים את הנשמות של היהודים שחיו שם, כי ממש as is, מה שנקרא, עזבו אותו as is. אבל יותר מיוחד שעליתי לקומה השנייה שלו, ששימש פעם בית ספר, ממש תלמוד תורה או בית מדרש לילדים, ושם גיליתי גבילים של ספרי קודש, ספרות יהודית שהודפסה ב-1920, 1910, ובואו תראו איך אני בעצם עולה למעלה. החלק השני של סיורנו בבית הכנסת של העיר סירט בצפון רומניה, בואו. לזכר האישה ינטה רחל בת רבי פנחס. תראו את האבנים, תראו לגעת, פשוט לגעת בהיסטוריה. עכשיו אנחנו עולים בעלייה האותנטית לעזרת הנשים של בית הכנסת של העיר סירט בצפון רומניה, בחבל בוקובינה, על הגבול עם אוקראינה. המדרגות פה ישנות. בית הכנסת פה לא שופץ מעולם. הוא נשאר מאז שאחרון היהודים עזב פה ב-2001. יותר נכון, היהודים נפטר פה ב-2001. והנה עלינו למעלה לעזרת הנשים, וזה מה שאנחנו רואים מלמעלה. פשוט רואים את כל אתם רואים למטה את הסידורים, ממש רואים את הסידורים הישנים שנשארו כמו שהיו. פה היה בבית הספר מצאתי סידורים, חומשים, ספרים, ועכשיו אנחנו עוברים ממש בבית הספר, לראות את המקום. היא מראה לי שם על הרצפה פגר שלך בראש. פה ממש מחניק, יש פה המון חיוך. פה היה בית הספר. תראו את הכיסאות, הכל נשאר כמו שהוא, תראו איזה מרגש, פשוט מדהים. שפשוט היסטוריה, אנחנו פשוט נגענו בפיסת היסטוריה, מצאנו ספרי לימוד, הכל מרגש כל כך. פשוט מדהים, זה היה בסירט. שמות משפחה נפוצים באזור, יור גראו, אזנפרץ, מנדלבוים, קאופמן, מילר, ויינר, שפירה, ברקוביץ', גולדשטיין, זילברמן, שוורץ. תכתבו לי האם השם שלכם מופיע פה, או אם יש לכם שם אחר שפספסתי. כתבו לך, שרונה, שאת ממש לוקחת לקפסולת זמן. איזה כיף. גולדשטיין, אז הנה, גולדשטיין מופיע פה, גולדשטיין וזילברמן, שוורץ. איזה כיף. אוקיי, התייחסת אם סיימתי עם הסירט ורדאות. כן. אוקיי, שני השלמות. אחד, רדאות, מסתבר שההורים של אשתי, אימא מרדאות, אבל רדאות ספרות. כן, זה משהו אחר, זה כפר. זה לא זה. רגע. יום אחד היא רצתה תעודת לידה, וביקשה ממני להשיג לה תעודת. דיברתי עם מישהו ברומניה, אמרו, עברו משפחת תלמצ'ו. עברו דרך שמות של עיריית רדאות, לא מצאו תלמצ'ו. אני לא ידעתי שקיים... זה אזור, כן, זה אזור דורחוי. אוקיי, מסתבר שברומניה כולה יש 6 מקומות שזה נקרא רדאות, נכון. עם הבדלה מסוימת. רדאות ספרות, בגלל שהעיירה נמצאת ממש על פרוט בגבול לכיוון אוקראינה. נכון. היא קרובה לדרבן לדעתי. קרובה לדרבן לדעתי. קרובה לדורחוי. לא נתווכח על המיקום. אוקיי, אני בשנה שעברה, תרמתי ספר תורה מיניאטורי, שהמקור שלו מרדאות ספרות. למה? בגלל שסבא רבא של אשתי היה ראש הקהילה. אותו ספר תורה עבר לטרנסניסטריה, למוגילב, איפה שהם חזרו לרומניה אחרי תקופת טרנסניסטריה לדורוחוי, מדורוחוי בוקרשט והגיע לתל אביב. וואו, מרגש. אחרי זה מסרתי בגלל שאני פחדתי, כל כך קטן והקלף כל כך בעייתי, שאי אפשר. אי אפשר לשמור אותו בבית, אז אני העדפתי לתת אותו. דבר שני, יש לי פה טלפון, אבל אני רוצה לסיים. על סירט. מהמשפחה של אמא שלי מגיע מסירט, משפחת פייזלברג, כמו שקראו לאמא כצעירה, ומייזלמן. עכשיו, הייתה קהילה גדולה מאוד בסירט, וכמעט נספתה כולה בטרנסניסטריה.
נכון. ביום שהבת שלי רצתה לכתוב את השורשים, אמא שלי עזרה וסיפרה שמה על כל מה שהיא ידעה כצעירה שהייתה פעמים רבות בסירט. מסתבר שהייתה גם ישיבה גדולה בסירט, כאשר בסוף המלחמה אני נכנסתי לוויקיפדיה ועשיתי קצת חקר על המצב, הקהילה עברה לבני ברק ושייכת לליטאים. לא סירט ויז'ניץ, אתה לא אומר על סירט ויז'ניץ. ויז'ניץ, את צודקת, סירט את ויז'ניץ, צודקת, נכון. ויז'ניץ. נכון, הם נכון. גם לא שם בדיוק, אני לא בטוחה שהם אוקיי. באזור. נדמה לי ש-2022 הוקמה שם את הקיר של השמות. אני לא חייתי בסירט. נכון. אוקיי, ג'יג'י, אנחנו ג'יג'י, חייבים אנחנו אבל להמשיך נמשיך כדי... הלאה, יש לי עוד אני סקר. מסיים. ג'יג'י, יש לי את כל רומניה לעשות, הגענו רק לבוקובינה, יש לי את כל רומניה. בוא נחכה. לא, שנייה. לכתוב. ביקשתי בדיוק כמוך, מצאו את השמות, פיינזלברג ומייזלמן, ממועטים שם על הקיר. תודה. תודה רבה רבה רבה. שרונה, אני רק רוצה להגיד שתהיי בקשר עם רות סולומון, שיש לה אשת קשר בחרלו, שאומרת שיש שם בית כנסת מקסים עם צברי תנ"ך נדירים. הייתי אמורה להיות שם עכשיו, הייתי אמורה להיות שם, רגע, אבל... אני מבקשת בשם ארכיון מורשת יהדות רומניה, רות, לקבל עותק של הסרט שצולם ב-33 בחג סוכות, אני אהיה איתך בקשר. אני לא רואה את כל הצ'אט, חבל, אני לא מצליחה לראות, אבל בסדר, אחר כך. יאללה, נמשיך, חברים, נמשיך. אני עוצרת דרך עיר, אני לא יודעת כמה מכם, לא היו הרבה יהודים, גיאורגן, אני קראתי לה גיאורגני, אבל זה גיאורגן, היא נמצאת, ואני אספר לכם, זה סיפור פשוט מדהים על משהו שקרה לי, בכלל לא הכרתי את המקום הזה, גם לא היו בה הרבה יהודים, אני כמעט בטוחה שאין פה אף אחד מהחברים שבא משם, וזה סיפור מעניין, תקשיבו. אני טיילתי עם בעלי, היינו באזור פיאטרננס, לקורושו, טיילנו והיינו צריכים לנסוע לסיגי שוארה. בדרך, הרדארים שלי הרי תמיד פועלים, בדרך מפיאטרננס לסיגי שוארה, אני פתאום נוסעת דרך עיר, ואני רואה איזה עיר יפה, עיר נקייה כזאת, עם ריצוף נורא מיוחד, לא נעים להגיד, לא אופייני לרומניה, עיר נורא יפה, בתים ככה מאוד מאוד נקיים, משהו מיוחד. ואני אומרת לו, מה זה העיר הזאת? לא שמעתי, גיאורגן, לא יודעת. ואז אני אומרת לו, אתה יודע מה? אולי אני חושבת שפעם קראתי על איזה בית כנסת. אני עוצרת רגע את האוטו ואני עושה, כמו שאני תמיד עושה, סינגוגה, גיאורגן. עושה סינגוגה ואני רואה, 50 מטר ממני. אני מרימה את הראש, מעליי בית כנסת ענק, פשוט כאילו בדרך נס הגעתי לאזור הזה, בית כנסת ענק. אני יורדת מהזה, מתחילה להתרגש, מנסה להיכנס מימין, משמאל, בכנסת יפהפה, סגור. ואני ככה מתוסכלת ואני לא מרפה, ואנשים נורא נחמדים שם מתחילים לדבר איתי, ואני כן מדברת ברומנית, אבל הם לא מדברים איתי ברומנית, הם או באנגלית או בהונגרית. הונגרית אני לא יודעת, אז אנגלית. ואז איש נורא נחמד, התקשר לראש העיר, שלח לי מישהו עם מפתח ופתחו לי את בית הכנסת. אבל אחר כך, אני אספר לכם רגע, אני תכף אראה לכם את הסרטון, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו אחר. מסתבר שהעיר הזאת, העיר גיאורגן, נמצאת במחוז הרגיטה בטרנסילבניה. הראשונים הגיעו מגליציה וממולדובה במאה ה-19, אבל עם השנים היא הפכה לעיר עם אוריינטציה הונגרית, כי במאה ה-20 הגיעו אליה אנשים מחבל מרמורש ומהאזור, חיו בה מעט מאוד יהודים, פחות מ1,000 יהודים, בית הכנסת הוא ענק ומהמם, אבל היום זאת עיר שמדברים בה בהונגרית. גם בבית ספר הילדים לומדים בהונגרית, והם סירבו לדבר איתי ברומנית. הם ענו לי באנגלית, כאילו, זאת עיר שמדברת בהונגרית, מובלעת הונגרית בתוך רומניה, עיר באמת יפה, מיוחדת. היה באמת אחד הזה, ואני רוצה להראות לכם שוב את מה שתיארתי לכם, את הסרטון הקצר הזה. זה 1.5 דקות. בדרך עוברים דרך עיר נורא יפה, שקוראים לה גיאורגני. ואני אומרת לבעלי, איזו עיר יפה, איך קוראים לה? אני אפילו לא יודעת איך קוראים לה. ואז פתאום אני רואה גיאורגני. גיאורגן, כמובן, אבל בסדר. אני קראתי שיש בית כנסת. אני עושה בווייז סינגוגה גיאורגני, סינגוגה. הוא אומר לי, דקה ממך. בקיצר, הייתי פה דקה. זה פשוט הזיה, איך אני נמשכת למקומות האלה. פחתי באומרים לי בית אדוני נלך. לוחות הברית, מגן דוד. איזה יופי שבית כנסת ענק. הוא סגור, כתוב באינטרנט גם שהוא סגור זמנית. אני כמעט בטוחה שאין פה שום קהילה. טוב, נס כזה עוד לא היה לי. מצאנו מישהו בחוץ, והוא היה נחמד. ואמרתי לו, תקשיב, אני לא ידעתי שזה בית כנסת קיים, בבקשה תשיג לי את המפתח. והוא התקשר לראש העיר, ופתאום הגיע האיש הנחמד הזה.
והוא פותח לי כרגע את בית הכנסת. זאת הולכת להיות הפתעה מדהימה בשבילי. וואו. וואו, תקשיבו, אני לא יודעת, אני באמת בהלם. וואו, אימא'לה, אני לא יודעת בכלל שיש כזאת עיר, גיאורגיאן, הונגרית, הם מדברים פה בהונגרית, לא ברומנית, לא הצלחתי לדבר איתם. וואו, תסתכלו, שבטים, בנימין, יוסף, זבולון, עד במה, ארון הקודש, ונתת אל הארון את העדות, הנה הוא פותח לי, השבטים, ממש יש פה הכל משופץ, כן? זה ממש משופץ. וואו, תראו מה זה, אימא'לה, ספר, אימא'לה, גרגנו, אימא'לה, יש פה ממש, מה זה? זה גמרא מסכת, אני חושבת מסכת שבת, עתיק, גמרא מסכת שבת. להכיר שמות של אנשים, זה בהונגרית. הבידור אם יש מכאוב במאחובי. אנחנו עולים במדרגות האותנטיות לעזרת אנשים של בית הכנסת של גיאורגיאן. וואו, והכל פה אותנטי, למטה שופץ, פה לא שופץ כלום. וואו, פשוט, וואו. אז זה ההפתעה שהייתה לי, ולכן היה חשוב לי להראות לכם אותה. אני יודעת שאין הרבה יהודים משם, היום יש שם רק האיש הזה שהביא לי את המפתח, מסתבר שהוא, בדיעבד הבנתי שהוא יהודי, אבל לא, אין שם עוד יהודים, אבל זה היה מיוחד. ועכשיו בואו נלך לברשוב. את ברשוב כולכם מכירים, אני בטוחה שמי ש... קודם כל זה עיר בין המתוירות ביותר ברומניה, אני בטוחה שכל מי שטייל ברומניה היה בברשוב. עד תחילת המאה ה-19, אם אתם יודעים, יהודים לא הורשו להתיישב בעיר, אגב, גם בקלוז' לא הורשו. הקהילה היהודית הראשונה נוסדה שם ב-1818, אחר כך הם התפצלו לאורתודוקסים ונאולוגים, והיום זה באמת עיר, אחת הערים המתוירות, יש בה קהילה יהודית קטנה, יש בה, אתם רואים את בית הכנסת, בצד ימין פה, במבנה הזה, נמצאת הקפיטריה, מכולת כשרה, ובצד שמאל נמצאת המסעדה הכשרה. הכנסת הזה הוא פעיל בשבתות, הוא פתוח לתפילות והכל, אבל מה שאני רוצה לספר לכם זה סיפור מאוד מעניין. אני מגיעה לשם כמעט כל חודש כשאין מלחמות, עם קבוצות, אני מביאה לשם קבוצות, אני מטיילת שם המון. לפני 4 חודשים, כשהייתי... רגע, שרונה? יש לנו איזו תקלה שם, בשידור. אני בקשר טוב עם הגבאי, עם יונל הגבאי של בית הכנסת, והוא סיפר לי בשנת... מה? יש לי בעיה? עכשיו שומעים. אוקיי, ואני רואה שהיה לי באמת התראה ככה על האינטרנט. בסדר, שמעתם את מה שאמרתי או שאני חוזרת? כן. אני חוזרת. הגבאי של בית הכנסת בברשוב, יונל, פגש אותי, הייתי שם עם קבוצה, והוא סיפר לי את הסיפור הבא, המטורף הבא. בשנת 1943 בברשוב היו כמה בית כנסת, היה בית כנסת אורתודוקסי ונאולוגי, זה הנאולוגי. האורתודוקסי נמצא 6 דקות הליכה משם, היום הוא הרוס, לא נשאר שם חוץ מקיר, ושם היו ספרי תורה. הגבאי של בית הכנסת האורתודוקסי גר ברשנוב. אז המקום היה הונגריה, והוא ידעו כבר שהגרמנים צריכים לחזור. הוא לקח את ספרי התורה של בית הכנסת והחביא. הוא החביא את זה בבית שלו, ברשנוב, בעליית הגג ברשנוב, והוא לא סיפר לאף אחד על הדבר הזה, כי הוא ידע שזה יסכן את המשפחה שלו וגם אחרים. הוא החביא את ספרי התורה ולא סיפר לאף אחד. לימים הוא נפטר, לימים לצערנו המשפחה התבוללה, הוא התחתן אז עם מישהי לא יהודיה, הילדים שנולדו כבר לא יהודים, שום קשר ליהדות לא נשאר. הנכדה שלו, הנינה שלו, החליטה למכור את הבית, ומי שקנה את הבית, קנה בית ברשנוב, והתחיל לשפץ. הוא הגיע לעליית הגג, ובא, הוא מוצא ספרי תורה. מה עושה עם הדבר הזה? הוא מגיע לברשוב, והולך לשוק העתיקות של ברשוב. אחד הסוחרי העתיקות ידע שהגבאי של בית כנסת מחפש תמיד איזה מציאות של יהודים. הוא לקח את הטלפון של האיש, פנה ליונל, וכך קישר ביניהם. יונל נסע והתחיל לעשות משא ומתן, בהתחלה על ספר אחד, אחר כך 3, בדיעבד הבנו שיש שם 4 ספרי תורה. הם רצו בהתחלה 175 יורו לכל ספר תורה. מה קרה בסוף אני לא יודעת, אבל הוא הצליח לגאול את כל 4 ספרי התורה האלה. הם נמצאים בבית הכנסת בברשוב, ואם אתם רוצים, אני אראה לכם את הסרטון שלהם. ספר תורה.
מדהים. אחרי 80 שנה מתחת לגג רעפים בעיירה רשנוב, ברשנוב, בעיירה רשנוב, בית כנסת בברשוב שהיה צריך להתפנות בתקופה נאצית. אגב, אחד האנשים שמר עליו, החביא אותו, ו80 שנה אחרי קיבלו אותו. מדובר פה בספר תורה עתיק מאוד מאוד, הכיסוי שלו הוא אמיתי. מרים בת לאה, תראו, מרים לאה בת רבי שמעון, 1943. הוא נתרם על ידי מרקו קלמנוביץ', עם ממורי בזיכרון סוציאם לאשתו, נכון? אשתו. פשוט מדהים, זה אמיתי אמיתי, ועכשיו בואו נפתח את ספר התורה. ספר תורה is older than ספר התורה הוא ישן יותר. זאת אומרת, הרבה גדולות שהחביאו אותו, אבל הוא הרבה יותר ישן מזה, כן? מדהים, תראו איך זה השתמר. הוא נשמר שלם לגמרי. וכך זה נראה, זה ספר התורה, הוא בן למעלה מ-80 שנה, יותר, ששכב 80 שנה בעליית גג בעיירה רשנוב, ויונל הגבאי של בית הכנסת בברשוב גאל אותו. מה שמיוחד לגבי ספר התורה הזה, חשוב לי לומר, אתם יודעים, עליות גג ברומניה הם לא הדבר הכי חזק בעולם, הם בדרך כלל מלא רטיבות. 4 ספרי תורה שכבו שם ולא ניזוקו, אין שום נזק, שזה, אם מדברים על ניסים, זה באמת סוג של נס, לא ניזוקו, פשוט 4 ספרי תורה במשך 80 שנה, בעליית גג, שלג, גשם, אתם מכירים את התנאים האקלים של רומניה, לא ניזוק, נס גלוי, ונמשיך קצת, נעלה צפונה לכיוון קלוז'. יש לנו פה חבר'ה מקלוז'? יש פה כאלה שמאוהבים בקלוז'. זהו, רציתי להגיד שקלוז', איריס, תקשיבי טוב, הייתה העיר האהובה עליי עד לפני חודש. הנה, ויש לנו גם נוגה שכותבת לנו. ונוגה שכותבת שהיא יש לנו מקלוז'. מקלוז', איזה כיף. אז קלוז' בעיניי הייתה, אני לא יכולה להגיד, היא העיר הכי יפה ברומניה לדעתי, עד שחזרתי לפני חודש מאורדיה, והתאהבתי בה עד כלות, אז אני כרגע מאוהבת באורדיה, אבל אני לא זונחת את האהבה הקודמת שלי, שזאת קלוז'. היא עיר באמת יפהפייה, היא הייתה עיר ראשית בטרנסילבניה, יהודים מוזכרים בה מהמאה ה-17, אבל לא הורשו לגור בה, הם גרו בה יותר מאוחר, חיו בה הרבה קהילות וחסידויות, והיו בה מכל המגוון, גם נאולוגים, גם אורתודוקסים, גם חסידים, חיו בה 18,000 יהודים ב-1940, כשהשלטון ההונגרי בעצם נכנס למקום. כשנכנסו הגרמנים הם רוכזו לגטאות, ואז הם נשלחו לאושוויץ. אני לא נכנסת פה לכל הסיפור, לא של קסטנר ולא זה, יש פה המון המון מה לספר על קלוז', באמת, זה עיר עם היסטוריה מטורפת, יהודית מטורפת, אני לא נכנסת אליה. אני רק אספר שאחרי המלחמה חיו בקלוז' 6,500 יהודים, ולא תאמינו, נותרו בה עד היום, אין הרבה מקומות ברומניה שנשארו בתי כנסת על תילם, בתי כנסת רבים. יש בבוקרסט מעט מאוד, בטימישוארה, באורדיה ובקלוז' שנשארו בתי כנסת על תילם. יש היום קהילה יהודית קטנה שפעילה בעיר, זה בית הכנסת שאנחנו רואים, הוא כנסת אנלוגי. מהמם, גם בפנים, כולם גם מכירים בחוץ. אותו, הוא מאוד יפה, שם משרדי הקהילה, יש בערך 300 חברי קהילה, הם עושים שם בחירות, אני הייתי שם, נפגשתי לפני ממש כמה חודשים עם ראש הקהילה וגם עם הסגנים, אני בקשר מאוד מאוד טוב איתם, אז הם פועלים, בית הכנסת הזה פתוח כמעט תמיד, לא יכולה להגיד תמיד בשבתות, אבל כמעט תמיד בשבתות, אבל יש במקום גם בית חב"ד. בית חב"ד בעיקר פועל לסטודנטים, יש המון המון סטודנטים יהודים בקלוז' שלומדים רפואה, רפואת שיניים, וטרינריה, וגם אפילו שיווק והיסטוריה. יש אגב גם פקולטה ליהדות שם, מאוד מעניין, עיר מהממת. ומה שאני רוצה לספר זה סיפור קצת, אותי הוא קצת מכעיס. אתם רואים את זה בית הכנסת פועלי צדק, אנחנו רואים אותו מבחוץ ומבפנים, אגב, התמונה הצבעונית, צילמתי אותה את התמונה הספציפית הזאת צילמתי לפני 3 שנים, כבר ראיתי מאז שוב, הוא נצבע מבחוץ, אין לי תמונה עדכנית שלו, אני לא יודעת איך אני ראיתי כשפעם האחרונה היו שם את הפיגומים, לא יודעת איך יסיים אז שיפוץ, אבל אני רוצה לספר לכם על המקום הזה, זה היה בית כנסת, בית כנסת פועלי צדק, בית כנסת חשוב מאוד. המקום נמכר או הושכר למקום מסוים, כשאתם רואים אותי בצד ימין, ביקרתי שם באחד הפעמים, והייתי מזועזעת. במקום הוצגה תערוכה. מרשים לי להיות טיפה בוטה. אותי זה נורא זעזע. תערוכה שבה תמונות של איברי מין, גבריים ונשיים. ואותי זה פשוט, אני
לא יכולתי לשאת את זה. לראות על הקיר את שיביתי השם לנגדי תמיד, על התקרה יש את שבטי ישראל, יש הווי הזקן אמר, קל כנשר רץ קצבי, פסוקים מהתנ"ך, ומולם על הקירות גבס תמונות של אברי מין. זה היה לפני איזה 4-5 שנים שראיתי את זה, היה לי מאוד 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 קשה. אחר כך ביקרתי שם שוב, וכבר היו תמונות פחות קשות של ילדים רעבים, היה שם תערוכה לילדים רעבים באפריקה. אז בסדר, זה כאילו היה פחות נורא, אבל לי זה היה מאוד מאוד קשה. המקום מוזכר היום, יש שם המון איפסטרים, הוא נורא נורא נחמד. תמיד כשאני מגיעה, יש בחוץ מלא חבר'ה צעירים שיושבים, גם למעלה, נכנסים מסביב, הם פותחים לי, הם יודעים, הם מכירים אותי, הם נותנים לי להיכנס לכל המקומות. נורא נחמד, אבל לי אז שראיתי את זה בפעם הראשונה היה מאוד מאוד עצוב, ושתבינו גם, זה חשוב, זה חלק ממה שאני רוצה לומר לכם, שחלק מגורל בתי הכנסת שלנו, של נשארו היום, זה לשמש לדברים אחרים, אוקיי? אז אם זה כתערוכות או בתי תרבות, במקרה הזה, אותי זה נורא זעזע. עוד בית כנסת שהיה ברומא, מה איריס? כותב פה ברוך שלו שיש סיפורים שבה העיר קלוז' מוזכרת בעברית שנכתבו על ידי פרופסור ראובן צור ז"ל, חתן פרס ישראל בספרות. שווה לבדוק את שמה, מה הסיפורים? ברוך, אתה רוצה קצת לפרט? לא, אני יודעת, אתה מדבר על 1200, שנת 1200? אוקיי, נחכה שהוא יענה, בינתיים בואי תספרי. כן, כי אני מכירה, אבל אני לא רוצה להיכנס לכל זה, יש המון, אבל אני פשוט לא רוצה להיכנס בהרצאה הקצרה הזו לכל הסיפורים. כן, ברוך. כן, בוא תענה. נדבר על זה, כן, לא, כן. פשוט, הוא מהעיר הזו, אבא שלו היה סוחר גדול, הצליחו להתחבא באיזשהו מקום, בשיתוף פעולה עם הגויים שיחדו וכך הלאה, והסיפור הוא שהם לכולם יש צרת או איזו מחלה, והנאצים לא התקרבו, עד שגילו את זה, כן, סיפור מרתק. נכון. יש לי אותו ממש בספר אצלי בבית. תודה רבה רבה. אז אני תודה, רוצה להמשיך, ברוך. מה שאנחנו רואים בצד ימין, זה בית כנסת חברה ש"ס. גם בית כנסת, תראו את לוחות הברית, תראו את מגן הדוד בחלון. היום הוא פקולטה, הוא בניין של פקולטה. יש בו מוזיאון קטנטן של יודאיקה. לדעתי, הם קוראים לו בניין הפקולטה היהודית, אבל אני לא חושבת שלומדים שם בכלל לימודי יהדות. הוא נמצא במרכז העיר, ובצד שמאל נמצא מה שהיה בית הכנסת האורתודוקסי ברחוב פריז, גם הקנטינה של הסטודנטים. הייתה שם, והיום לא, היום זה מועדון, זזו, מועדון, גם קצת מבאס. יש עוד מבנים שלא צילמתי. אוקיי, שמות משפחה נפוצים באזור הזה, פרקש, סאבו, גרוס, קליין, שוורץ, וייס, רוט, פישר, הרשקוביץ, אדלר. תכתבו לנו אם השם שלכם מופיע. אלינור, מה את אומרת? האם מופיע? מה הם אומרים? יש לנו אדלר בקהל, נוגה, אותה נוגה שדיברה... הנה, נו, אמרנו, מקלוז', ממש מקלוז', לא? אדלר, דרך אגב, זה נשר בגרמנית. זה מה שהיא כתבה. כתבנו, כן. ויפה. נכון, סליחה, ואנחנו רואים גם שהשמות הם קצת טיפה מתחילים להיות בהשפעה הונגרית קצת, לא? הונגרית, לגמרי. איזה כיף, יופי, אז שמחה שקלענו. טוב, בואו נעלה למעלה, לסיגט. יש לנו פה מישהו מסיגט? לא, אני נורא אוהבת את סיגט. אני צריכה עוד לחקור מה המשיכה הבלתי מוסברת שלי, אני מרגיעה לשם, אני נוסעת שם, אני מכירה כל מקום, אני הולכת שם בלי ווייז, אני לא יודעת מה, יש לי איזושהי משיכה, למרות שהמשפחה שלי באה מבוקובינה, אני צריכה עוד לחקור את המשיכה הבלתי מוסברת הזאת לסיגט. סיגט שוכנת על נהר הטיסה בחבל מרמורש, בצפון טרנסילבניה. היהודים הראשונים הגיעו לשם כבר ב-1640, די בין הראשונים. באמצע המאה ה-19 כיהנו שם משהו שלוש של רבנים, סטומר, טייטלבאום, כמו שאתם יודעים, שהם הביאו את החסידות להונגריה. לאותה עיר יהודית בכל קנה מידה שיש, 40% ממנה, לפני מלחמת העולם השנייה, חיו בה 11,000 יהודים, זה היה 40% מהתושבים. תחשבו, זה מטורף, זה אומר עיר יהודית, כולם יהודים, הסוחרים, הכל שם יהודים. לצערנו הרב, רובם נשלחו לאושוויץ, ממש רובם הגדול הושמד. היום בסיגט יש קהילה נהדרת, יש את דוד שהוא ראש הקהילה, זה בית הכנסת אגב. יש שם ספר מאוד מאוד ששומרים עליו מכל משמר, ספר מקורי, שבו נרשמו ונחתמו כל מי שחזר מאושוויץ, 5,000 השורדים שחזרו מאושוויץ אחרי המלחמה, מכל האזור, לא רק סיגט, אלא כל מרמורש, כל הכפרים מסביבה, ואני שם, הבאתי שם הרבה טיולי שורשים עם משפחות, ופשוט מצאנו שם את השמות, זה מטורף. ממש רואים חתימה של מי שחזר ב-45 עם השמות שלו, זה מאוד מאוד
מטורף, ויש היום קהילה קטנה, יש שם את בית אלי ויזל, שכולם כמובן שמעו עליו, מאוד מומלץ. אגב, משהו מאוד מעניין, אצלנו בבתי הספר בישראל לא לומדים על שואת רומניה, אנחנו כולם מדברים על זה, זה אחד הדברים שהכי כואבים לנו כארגון אמיר, שלא לומדים על שואת יהודי רומניה בבתי הספר. ברומניה מחויבים ללמוד, ובכל פעם שאני מבקרת שם, תמיד אני רואה תלמידים בבית אלי ויזל לומדים בשיעור שלהם, לומדים שיעור היסטוריה, הם באים לסיור והם לומדים על השואה, אני הרבה פעמים אומרת למדריכה, אני יכולה להתערב ואני מספרת להם קצת, וזה נורא מרגש לראות את זה. אגב, בית הכנסת של חסידי סאטמר חודש, הוא נראה כמו ישיבה בבני ברק חדשה לגמרי, אין שם שום דבר עתיק. אני פחות אוהבת, הם פחות גם אוהבים אותנו, הם עדיין, הם אנטי-ציונים. הוא חודש, אני מדי פעם, כשהם לא נמצאים התלמידים, הם באים שם ללמוד. כשהם לא נמצאים, השומרים של המקום, אני חברה שלהם, אז הם לפעמים מכנסים אותי, שם מנות חמות כשרות וכל מיני דברים כאלה, אבל החסידים עצמם פחות... עכשיו, זה חידה, תפתחו מיקרופונים, תכתבו בצ'אט מה זה המבנה הזה. המבנה הזה נמצא בבית הקברות של סיגט. אגב, בית הקברות של סיגט הוא אחד המיוחדים שיש ברומניה, המיוחדים. יש בו 3,000 מצבות ומעלה, הוא מאוד מיוחד. מי יודע מה זה המבנה הזה? תנחשו. מי יודע מה זה המבנה הזה? יש לנו מנחשים? יש מישהו שיודע ורוצה להגיד? לא? אף אחד לא לוקח סיכון להגיד מה? הצ'אט ריק. לכהנים, הנה איציק שפירא לקח סיכון. כן, מקום עמידה לכהנים, שואל. יפה, מי אמר את זה? איציק שפירא. איציק, אני לא רואה אותו, לא יודעת מי זה, אבל הוא אלוף, יפה, שתדע רוב האנשים נופלים בשאלה הזאת, אז אתה אלוף, איציק שפירא, לא רואה אותך, ואתה אלוף. אכן, זה אחד המקומות המיוחדים, יש עוד אחד כזה בארצות הברית, ייחודי, מגדל כהונה. מה שנמצא ממול למגדל הזה, זה הקבר של משפחת טייטלבום, אחוזת הקבר של הסאטמרים, של משפחת טייטלבום, של הסבא והסבתא. והחסידים רוצים להגיע, ויש חסידים כהנים, יש את טומאת המת בהלכה היהודית, היהודים לא יכולים, כהנים לא יכולים להיכנס לבית הקברות, למעט לקרבה המשפחתית שלהם, אז יש את מגדל הכהונה הזו, שהוא לכאורה, הגובה שלו מבטל את טומאת המת, הם עולים מבחוץ על המדרגות האלה, ועומדים מפה, ופה יכולים לצפות על אחוזת הקבר. אז כל הכבוד למי שידע את זה, באמת יפה. הנה, כתבו, איציק כותב שהיום קהילת סאטמר בחיפה, והאדמו"ר שלהם היה שם. יש כמה קהילות, נכון, יש כמה תודה, קהילות. איציק. תודה רבה. אני נורא אוהבת את בית הקברות של סיגט, ביקרתי בו המון פעמים. אני יכולה לעשות שם הרצאה שלמה, אם אתם רוצים יום אחד הרצאה על בתי קברות, רק על בית הקברות של סיגט, על הסימנים שעל המצבה. כל מצבה מספרת סיפור. כל סימן על מצבה מספר מי היה האיש שם. אם זה כפות הידיים של הכהנים, שזה ככה, ואם זה הכד של הלוויים, ואם זה עץ שמראה שהאיש מאוד זה או ילד, או המון דברים שלומדים. ואתם רואים פה את תמונה של בית הקברות, הנה המגדל מאחורה ככה המציץ, ופה בחוץ אתם רואים גגות של בתים, זה רחוב היהודים. כל הרחוב הזה היו יהודים, היום גרים שם, אין שם יהודים בכלל, אבל כל הרחוב הזה היה בתים של יהודים, ופה בצד שמאל זה הסלון של הבית של אלי ויזל. פשוט שתראו, ככה הוא נשאר. מדהים. אוקיי. נלך טיפה, ניסע 10 דקות מסיגט, ניסע 10 דקות לכפר ברבשט, זה סרטון שהעליתי ממש אתמול לרשתות, וכבר יש לו מעל 100,000 צפיות, אז אני רוצה שאתם תראו אותו, הוא באמת מרגש. הייתי עם טיול שורשים עם משפחה, שחיפשנו בכפר ברבשט, זה כפר של 10 קילומטר מסיגט, חיפשנו בית עלמין, ואי אפשר היה למצוא אותו, הוא לא מופיע בשום מפה, פגשתי איזה איש מבוגר, ואמרתי לו, סליחה אדון, ברומנית, אם אתה יכול להראות לי, הוא לקח אותי ברגל דרך ההר, בואו תראו כמה זה מרגש. שמע על הכפר, הוא 10 קילומטר מסיגט, גם פה היו 400 יהודים בערך, מצאנו פה איש מבוגר, ושאלנו איפה בית הקברות, איפה אנחנו הולכים, אנחנו פשוט הולכים אחרי האיש הנחמד הזה, שלוקח אותנו, אמר בחיים אתם נמצאים, הוא צדק. ואנחנו הולכים. ואנחנו עוד הולכות אחריו, הוא לא יודע איפה. אנחנו ביער, עוד שאנחנו עוצרים אותנו, וואו, תקשיב, אני רואה את זה מרחוק. טוב, לא תאמינו, אתם לא מבינים איזה דרך עשינו. אנחנו הולכות פה ביער, והאיש הנחמד הזה, האדון הזה, לקח אותנו, והנה בית הקברות של ברבשט. וואו, המקום הזה ענק, אני לא חשבתי שהוא כל כך הרבה דין בברבשט. וואו, ממש ענק. זה מטורף, תקשיבו, זה מלא קברים. זה מטורף, פשוט מטורף. תראו איך הם מסתכלים על העמק, כי זה מצבות ישנות, זה הרבה לפני המלחמה, הרבה לפני. היו פה כ-500 יהודים לפני המלחמה, לדעתי 0 יהודים אחרי המלחמה,
וזה מטורף, מטורף, שבכל עיירה ובכל כפר שאני ברומניה, אני מוצאת בית קברות. המשפט הזה שאמרתי פה הוא ממש נכון. אני טיילתי הרבה באזור מרמורש, הרבה. בטח שמעתם על בורשה ווישאו דה סוס ומויסה וכל המקומות האלה. בכל מקום שעצרתי, ממש בכל מקום שעצרתי, אפילו להתפנות, היה בית קברות יהודי. יש שם המון, עשרות בתי קברות יהודים, הם חלקם נשמרים, חלקם נראים באופן הזה, שאפילו לא יודעים את הכניסה אליהם. זה פשוט מטורף, וזה מראה לנו על כמות היהודים הגדולה שחיו שם לפני המלחמה. שמות משפחה נפוצים באזור: מנדל, פישמן, לזר, כהנא, רוזנבוים, זלמנוביץ', גרינפלד, מלמד, גרוסמן, מנדלוביץ'. יש לנו שמות? מה אתם אומרים? יש לנו בכלל חבר'ה מסיגט פה? הם יותר מזוהים, הם חושבים שהם הונגרים. דרך אגב, הרבה החבר'ה הנה מסיגט טוענים ברוך שהם הונגרים הרים את היד. בטעות הם הונגרים. טוב, אז כנראה הם באמת חשבו שהם הונגרים ולא הצטרפו לא, אליהם. לא, לא, אמא שלי משם. כן, ומה השם? כן. מה השם, ברוך? השם שלהם היה רוזנברג. רוזנברג הוא מופיע, תכף אתה תראה, באזור של אורדיה. תכף אתה תראה. באזור טרנסילבניה, הוא באמת שם טרנסילבני. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. הם מסיגט. אנחנו ממשיכים לעיר שהתאהבתי בה, אורדיה, העיר שחזרתי ממנה מאוהבת, מאוהבת מבחינתי, באמת, כל חודש, וויקנד באורדיה. תרימו, תגידו ככה, יש פה מישהו שהיה באורדיה? תכתבו לי אם הייתם שם. סבא שלי מאורדיה, ואני, זה מחכה, זה מחכה. אלינור, you must, זה פשוט, ייגמרו באמת. הפצצות האלה, די, שיתנו לנו לצאת מפה. קודם כל קל מאוד להגיע, אני נסעתי דרך בודפסט, כי זה היה לי כמובן לפני המלחמה, נסעתי דרך בודפסט ונסעתי ברכב, אבל אפשר גם דרך קלוז' ואפשר גם טיסות עם קונקשן ישירות לאורדיה, קל, באמת, עיר קלוז' יפהפייה. לאורדיה זה שעתיים, זה צ'יק צ'ק. כלום, באמת עיר יפהפייה, באמת עיר יפהפייה. אז בואו נספר לכם קצת על אורדיה, כי יש לה סיפור לאורדיה. קודם כל, היא עיר על גבול הונגריה, ולא נעים חברים מאחינו הרומנים, אבל הסטייל ההונגרי נוטף ממנה. יש לה סטייל הונגרי, היא באמת באמת עיר מאוד מאוד יפה, עם השפעות מאוד מאוד גדולות של האימפריה האוסטרו-הונגרית, אומנות של אר נובו, ארמונות, ברמה אחרת. גרו לפני מלחמת השנייה, חיו בה 100,000 תושבים, ושליש היו יהודים. אתם יכולים להבין את העוצמה. עיר של 100,000 ושליש יהודים, אגב, בדומה ליאש. זו עיר מאוד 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 גדולה, זו עיר עם נוכחות יהודית משמעותית. אנחנו מדברים על מאות בתי כנסת, ואנחנו עד היום שרדו בה לפחות 7 שאני ראיתי, יכול להיות שיש עוד שאני לא ראיתי. אז עד היום יש בה קהילה יהודית פעילה, נהדרת, נפלאה. יש בה 600 חברים בקהילה, שוב, חברים, אני לא יודעת כמה יהודים. מה? זה המון לקהילה. המון. קהילה ממש פעילה, בית הכנסת מאוד פעיל, ממש אפשר להסתדר שם. אוכל כשר אין, מי ששומר כשרות כמוני, אז באמת זה היה, לי היה הכי קשה בדבר הזה, אבל באמת אפשר, אגב, אפשר לעבור לדברצן ולאכול כשר בדברצן, באורדיה, זה לא כזה נורא. עד היום נותנו בה 7 מבנים של בתי כנסת, שאני עברתי את כולם, אני יכולה להגיד לכם שזו הייתה חוויה, פשוט חזרתי, הייתי לפני כמה חודשים וחזרתי שוב לפני חודש, כי באמת היא עיר יפהפייה. אז מה שאנחנו רואים בתמונה זה בית הכנסת ציון, בית הכנסת הנאולוגי ציון, ששוכן על הנהר, על קרישול רפדה, הנהר שחוצה את העיר, הוא גם, אין, עיר יפהפייה, אני לא יכולה, צריכה להיות מנהלת השיווק שלה, היא באמת עיר יפהפייה. אז בית הכנסת הנאולוגי יושב על הנהר, הוא משמש היום כבית תרבות, כמוזיאון, מלא תיירים, מלא לא יהודים, אוקיי? לא יהודים. הייתי שם כמה פעמים, בכל פעם תור של אנשים נכנסים אליה, מלא צעירים, מלא וייב כזה צעיר, לא קשור ליהדות, באים לטייל ולבקר בה, זה מוזיאון, שזה מאוד מאוד יפה. אגב, הם מאוד משמרים את היהדות בעיר הזאת, הם מאוד זוכרים לטובה את היהודים שבנו אותה, כי היהודים בנו. היופי של אורדיה, הארמונות שלה נבנו על ידי יהודים, אני לא נכנסת לזה פה, אבל יש הרצאה, אפשר בנפרד, אז הם משמרים מאוד נותנים לזה כבוד. אנחנו רואים פה בצד ימין בית הכנסת האורתודוקסי הגדול. אגב, האדריכל שבנה אותו, הוא בנה 3 בתי כנסת שלישייה זהה. אחד מהם נמצא בדז' ברומניה, השני בסאטו מארה, גם ברומניה, טרנסילבניה כמובן, וזה השלישי. הם זהים, אני בכולם ביקרתי, הם זהים לחלוטין, וזה פשוט יפה.
בפנים הוא יפהפה, הוא כרגע בשיפוצים, הייתי בו גם לפני, גם אחרי, באמת יפה. ובצד שמאל נמצא בית הכנסת האורתודוקסי, חבר'ה ש"ס, שנמצא בחצר שלו, ממש מאחורה, הוא כרגע בשיפוצים, ממש ממש מאחורה, התפללו, אתם יודעים, יהודים, שני יהודים, 4 דעות, אז במקום אחד היו כל כך הרבה מניינים, והם פשוט התרכזו, הגטו היהודי אגב, היה באזור הזה, ברדיוס הזה של קילומטר, ויש שם כל כך הרבה בתי כנסת באזור הזה, גם ויז'ניץ, תכף אני אראה לכם אותו, גם ארמון אולמן, אני אראה לכם אותו, כולם באותו רדיוס. אני רוצה לספר לכם את הסיפור של זה בצד יפה. ימין, מהמם, בכנסת מיוחד. צד ימין, אז באמת, טוב, יש לך עיניים מיוחדות, איריס, כי בכנסת נקרא פועלי צדק, והוא לא סתם יפה, הוא שופץ, הוא נקנה על ידי אחד האדריכלים הגדולים של אורדיה בימינו. היום בחור צעיר בגילי, נפגשתי איתו, חמוד, חתיך אפילו, באמת בחור מקסים. הוא עם אוריינטציה, הוא לא יהודי, אבל הוא עשה בעצמו עבודת מחקר, ארכיטקט, התזה שלו, התואר שלו, על הבניינים היהודים באורדיה. והוא החליט לקנות את הבניין הזה, הוא קנה אותו, והיום זה המשרד שלו, זה משרד אדריכלים, והוא שימר את האלמנטים היהודים. אני לא רואים מקרוב, אבל יש לי סרטון על זה, לא רציתי להעלות אתכם. הדלת עם מגן דוד למט, בתוך המבנה, ביקרתי שם, קודם כל הוא עשה מין תערוכה קטנה של המון יודאיקה שנשאר לו, והרצפה, הריצוף עם מגני דוד, הוא השאיר קיר לזכר החורבן, המון דברים עם אלמנטים יהודים, מרגש נורא להיות שם, הוא איש מקסים. ובצד שמאל, שימו לב, זה מבנה שנשאר היום, אף אחד לא מזהה אותו, זאת אומרת, זה נראה מבנה חורבה ברומניה, חורבה. הוא נמצא גם ברדיוס של הגטו היהודי, הוא נמצא קצת במרחק של 3 רחובות מבית הכנסת האורתודוקסי שראינו קודם. זה בית הכנסת של חסידי ויז'ניץ. האדמו"ר מוויז'ניץ הגיע מבוקובינה לאזור אורדיה לפני, ב-1916 לדעתי, והוא בנה שם קהילה מאוד גדולה. אגב, תחשבו על היהודים, אמרנו כמות מאוד גדולה של יהודים, 40 אלף יהודים, עם המון ניאולוגים, אורתודוקסים, חסידים, תבינו מה הלך שם בעניין הזה. עוד 2 בתי כנסת, בית כנסת אחוות רעים, שגם היה אורתודוקסי, הוא נמצא במרכז העיר, ומה שאתם רואים בצד שמאל, אחד המשפחות העשירות ביותר באורדיה, משפחת אולמן, הם בנו את הארמון, רוב אורדיה היא מלאת ארמונות, כל הארמונות נבנו על ידי יהודים, ארמון גוטמן, ארמון שוורץ, יש המון שמות כאלה, שווה לקחת שם סיור מודרך עם מישהו מקצועי, כי זה באמת מרתק, ובארמון אולמן היה בית כנסת בקומה האחרונה, אגב, הגב של ארמון אולמן נושק עם החצר שבכנסת האורתודוקסית שראינו מקודם, ושם ב-44, כשהגרמנים פלשו, החביאו 600 איש בארמון הזה, ומשם הם נשלחו ישר לאושוויץ. הגורל שיהודי אורדיה לא היה טוב, רובם נספו באושוויץ, הם נשלחו, אתם בטח מכירים את הסטורי של אווה, שהיה מאוד ידוע, זה מאורדיה, ילדה שהייתה באורדיה, אווה היימן, רובם הושמדו באושוויץ, ואני רוצה להראות לכם את בית מה שאמרתי לכם של ויז'ניץ, שהיה מאוד גדול, בית המדרש המפואר של ויז'ניץ, הצלחתי להיכנס אליו באחד הביקורים, בביקור האחרון לא הצלחתי, בביקור הקוריאני הצלחתי להיכנס אליו, ותראו איך הוא נראה היום. אוקיי, אז במסגרת המסע שלי באורדיה, מצאתי פה עוד זוג ישראלים שמחפש, ומצאנו פה, המקום הזה, אתם רואים את לוחות הברית שם? זה מה שראיתם מקודם בתמונה. זה מה שנשאר, לוחות הברית. אזור אורדיה, הם הגיעו מבוקובינה, הם הגיעו מאזור ויז'ניץ, הם נפרדו שם האחים. זה הרב ישראל, אתה אומר? זה של הרב ישראל אגר? זה של הרב ישראל אגר. אז זה, תראו, מה שנשאר כמובן שיפצו, מקדימה לקחו את זה לאיזה חנות, לא יודעת מה זה משרדים, אבל למעלה רואים את לוחות הברית, אין פה סממן של מגן דוד. ככה זה היה נראה. הרבה שנים שבית המדרש של ויז'ניץ באורדיה היה פעיל. טוב, עד שיעיפו אותם, אני מצאתי פה כניסה נסתרת, ואני עולה, ואחריי זוג מקסימי, קרני שומרון. וואי, אימא'לה, פרפרים. מלא הטלפים קפצו עליי שנכנסתי לשם. תראו איך זה נראה היום. לא, זה אומרים שגרים פה כרגע, כי זה מקום הזוג. רגע, אין שום סימן שלנו. שימו לב, הכל פה על זובה, זה מפחיד היה להיכנס לפה. אתם רואים, זה מה שראינו מבחוץ, זה הקיר שנשאר. אני מדלגת כי אין לנו עוד הרבה זמן, אבל זה מה שנשאר היום מהאזור הזה. ונעבור לטימישווארה.
על הגבול. אתם רואים שאני עושה ככה ממש עוקפת את הגבול רומניה, המסע שלי הוא ככה בגבול. אנחנו מגיעים לטימישוארה, שזאת גם עיר יפהפייה, גם עיר מאוד יפה, אני מאוד ממליצה למי שנוסע, כבר הורד את טימישוארה ביחד, בטיול אחד, עיר מאוד מאוד יפה, בירת חבל בנת, גם היא יושבת על הגבול עם הונגריה, גם בה יש השפעות הונגריות. היהודים הראשונים, לא תאמינו שהגיעו לפה, הגיעו מספרד. טימישוארה מאוד קרובה לבלגרד, היא קרובה ליוגוסלביה של פעם. הראשונים הגיעו לה מבלגרד ומקושטה, אבל הגיעו לה גם יהודים מסלוניקי. באחד, אם אתם רוצים לראות בסרט, אני בכלל לא ניתן לכם לעקוב אחרי הסרטים שלי, אני אעשה קצת פרומו לעצמי. יש שם סרטון אחד על בית כנסת שנבנה על ידי היהודים הראשונים מסלוניקי ב-1700, שעוד לפני, עוד לפני מריה תרזה, כאילו משהו מטורף, איזה מבנה, הוא לא נשאר, אבל נשאר רק השלט שרואים את זה, בטימישוארה. יהודים הגיעו אליה, רק במאה ה-18 הגיעו לשם היהודים האשכנזים שהגיעו מגליציה, ובמאה ככה בעצם הגיע, ואז נהיו שם קהילות של ספרדים, אשכנזים. במאה ה-19 היהודים היו מאוד מאוד עשירים. הם הביאו גם ארכיטקטורה מאוד יפה, גם, תכף אני אראה לכם את המבנים שנבנו על ידי יהודים. במלחמת העולם השנייה חיו בטימישוארה 12,000 יהודים, גם עיר גדולה מאוד, בכמה שכונות, שכונת פבריק, יוספין, בעיר עצמה. ואחרי המלחמה, הרבה יהודים, יש הרבה יהודים, אתם מכירים מהסיפורים בטוח של המשפחה שלכם, הרבה מאוד הגיעו לטימישוארה, זה היה נחשב מקום בטוח יחסית, כי הגרמנים לא הגיעו לשם, היה נחשב מקום בטוח יחסית, והרבה אנשים אחרי המלחמה שכבר לא היה להם לאן לחזור, בעצם הגיעו לשם, ובאמת אחרי המלחמה כבר היו שם 14,000 יהודים. היום גם שם יש קהילה גדולה עם 600 יהודים, קהילה פעילה, מאוד נחמדה, ואני רק אספר שאכלתי שם אוכל כשר שחימם את ליבי, אני אוכלת כשר למי שיודע, ולמצוא אוכל כשר, שניצל עם פתיתים ופולים חמוצים וממליגה חמה, טריה באזור שאין בו קהילות יהודיות, אין לו תיירות יהודית, זה ממש ממש כיף. אנחנו רואים בצד שמאל את בית כנסת המרכזי המצודה שנמצא במרכז העיר בטימישוארה, ואנחנו רואים פה את בית הכנסת בצד ימין ברובע פבריק, גם, הוא עכשיו בשיפוצים, גם טיילתי בו, ביקרתי, יש הרבה סרטים שהוצאתי עכשיו משם, באמת מאוד מאוד יפה, ובצד שמאל, לא תאמינו, רואים שזה היה בית כנסת, נכון? רואים שזה שריד, אבל אין שם שום סממן יהודי, הבניין הזה נמכר, והיום הוא משמש, לא עלינו, כבית לוויות נוצרי. ביקרתי בו ממש לפני חודש, האיקונות של ישו ומריה בתוך המבנה, הבעלים של המבנה רצה למכור לי את זה במיליון, אמרתי לו, מיליון לי אני קונה, הוא אומר לי, לא, מיליון יורו. אמרתי לו, מיליון יורו אין לי, אבל הוא רצה למכור לי את זה, אז אם מישהו רוצה להשקיע ולחדש את היהדות, אז במיליון יורו אפשר לקנות את המבנה הזה. אז הוא משמש היום לבית לוויות נוצרי, לי זה היה ממש ממש כואב. אני אראה לכם סרטון ממש קצר, תראו את מרכז טימישוארה וכמה הכל היה של יהודים. את זה אתם חייבים לראות. אני בעיר טימישוארה ברומניה, וכל מה שאתם רואים היה שייך ליהודים. כל הארמונות האלה. כולה הייתה על ידי יהודים. כל הבתים נבנו על ידי אדריכלים יהודים ליהודים. על ידי שהיה של יהודים, שנדור וייס והבן שלו, וכל הרהיטים נשארו מקוריים מהתקופה שהמקום היה של שנדור וייס. בית מרקחת שנשאר ממש מקורי, כל הרהיטים, פשוט ממש מרגישים את היהדות שם בכל מקום, אנחנו לא ידענו את זה, אבל לקחתי פה הסיור מודרך, זה היה מטורף. אני אדלג על זה. זה היה מטורף, לגלות שממש כל המבנים, גם באורדיה, גם בטימישוארה, נבנו על ידי ולמען יהודים. אז השמות הנפוצים באזור הזה, גרוסמן, לדרר, מייזלס, נוימן, אופמן, גוטמן, פולק, רייך, אדלר, בלומנטל. תכתבו לנו אם השמות שלכם מופיעים כאן. וזמננו קצר, אז אנחנו נמשיך לטיסה מהירה, טיסת פנים לבוקרשט, בירת רומניה. בוקרשט הבירה, היהודים הגיע אליה כבר מהמאה ה-16, גם היו אלה סוחרים ספרדים שהגיעו מבולגריה, ראשוני היהודים ברומניה היו ספרדים. יותר מאוחר הגיעו אליה במאה ה-17 יהודים מגליציה, מפולין, שבעצם הביאו את ההתיישבות היהודית האשכנזית ברומניה. בבוקרשט מאז ומתמיד היה הריכוז היהודי הגדול ביותר ברומניה, היו שם לפני מלחמת העולם השנייה 100,000 יהודים, ואחרי המלחמה הרבה אנשים הגיעו לבוקרשט. אגב, כשאני שואלת היום, כשאני פוגשת רומנים, מאיפה אתם? כולם אומרים מבוקרשט. כן, אבל מאיפה סבתא שלך הגיעה? מבוטושן, מיאש, לבוקרשט הגיעו כולם אחרי, אבל לפני כמעט כולם, אין הרבה שהם באמת בוקרשט מקוריים. יש, אבל לא הרבה. אז אחר כך גדל מספר היהודים ל-150,000 אחרי המלחמה.
עד היום יש בבוקרשט קהילה יהודית פעילה, יש בתי כנסת, מתקיימים בה תפילות בכל השבוע, שזה דבר מאוד מאוד יוצא דופן. גם בישועה טובה של חב"ד, בכנסת בן 200 שנה, שם יש את בית חב"ד כל בוקר שחרית, יש שם 3 תפילות, וגם בבית כנסת הקורל, שזה מה שאנחנו רואים כרגע, בית כנסת הקורל המרכזי, שם גם יש תפילות במניין, שזה מאוד מאוד יפה, שם מתפללים הקהילה היהודית. מה שאנחנו רואים בצד ימין, בית כנסת אחדות הקודש, שמשמש היום כמוזיאון. רגע, אני רוצה להגיד עוד משהו על בית כנסת, על הקורל. היום הוא בית כנסת הגדול של רומניה, אבל למעשה בית כנסת הגדול, סינגוגה מארה, הוא לא הוא בית כנסת אחר, שמשמש היום כמוזיאון יהדות, מוזיאון לשואת רומניה. הוא נמצא בקרבת מקום, אני לא צילמתי אותו הפעם. בית כנסת אחדות הקודש הוא בית הכנסת שמשמש למוזיאון ליהדות רומניה, הוא שואה, זה יהדות רומניה, נמצא ברחוב ממולר, הוא נמצא מאחורי קניון אונירי, למי שמכיר. ובית הכנסת הזה, בית כנסת אמונה קרדינצה, סיפור מאוד מיוחד, הוא סגור לגמרי, עד לפני 20 שנה עוד מדי פעם התפללו בו. אני זכיתי להיכנס ולבקר בו, מאוד מיוחד, נכנסים ממש שם, הכל אותנטי, ואני ממש הרחתי שם את ריח ההיסטוריה, כשהייתי שם ממש, מה שנקרא, ליבי יצא, באמת מרתק, הוא נמצא באחת השכונות. אבל אני כל הזמן מחפשת בתי כנסת. אני אומרת, לא יכול להיות שבתי מישוערה נשארו 6, ובאורדיה נשארו 7, ובקלוז' נשארו, ובבוקרשט הגדולה לא נשארו. נכון שהיו פוגרומים, נכון ששם הקומוניזם הרס המון מבנים, אבל לא יכול להיות. ובאחד המחקרים ידעתי שבסטרדה ריפיצ'ני, בסקטור 2, היה בית כנסת. אמרתי, באחד הפעמים אני נוסעת, לא אכפת לי נוסעת לחפש אותו. לקחתי מונית והתחלתי לחפש במבנים, ובואו תראו מה מצאתי. טוב, אני משוגעת, אתם יודעים את זה. אני ידעתי שיש בית כנסת בסטרדה ריפיצ'ני. כוס מחולקת ל6 סקטורים. גרו פה יהודים, אבל זה לא הרובע המרכזי של היהודים. מהצד, אריאל ואני ראינו את הדבר הזה, שבעצם לי הוא נראה תמיד כמו מקום שהיה בו את לוחות הברית. אז בואו איתי לנסות להיכנס למבנה. אז אנחנו הולכים להקיף את בית הכנסת כדי לנסות להיכנס אליו. טוב, זה המבנה. באמת הוא לא נראה לי בית כנסת כרגע. זה החזית שלו. אם הוא היה בית כנסת, אז זה בית כנסת יחסית, זאת אומרת, לא מהמפוארים. וואו, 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 תראו מה אני רואה. טוב, קודם כל, מזוזה. מזוזה זה בית כנסת. מה יש בפנים? מסדרון. הדלת סגורה, אין אפשרות להיכנס. אז תקשיבו, אתם לא מאמינים. פגשתי פה איש נורא נורא נחמד, הוא לא רוצה שאני אצלם אותו, שהוא מספר לי שזה היה בית כנסת, פה הייתה קהילה, כל הבתים פה גרו פה יהודים, זה השכונה יהודית, מטורף. זאת שכונה יהודית שגרו פה יהודים, וזאת הייתה מסעדה של הקהילה. המסעדה... מי שפה מבוקרשט בוודאי הוא זוכר את הקנטינה של הקהילה, היא הייתה פה, היום כך זה נראה, עזוב לגמרי. זה בית הכנסת, ממש רואים את המקום שבו היו לוחות הברית, זה נראה על הפנים, הוא אומר שמחר באים לשפץ פה. אם להאמין לו, לא יודעת. תראו, מזוזה. אז אני יכולה לספר לכם שבינתיים עוד לא שיפצו שם, אבל מי יודע, אולי יום אחד ישפצו. שמות נפוצים באזור, לייבוביץ', ברקוביץ', וקסלר, פיינשטיין, מוסקו, לזר, זינגר, שיין. תגידו לי אם השם שלכם מופיע פה. מכירים את השמות? יש ברקוביץ', הצד השני של הקרויטור הוא ברקוביץ'. נו יפה, בסדר. כן, ברור שם מאוד מאוד נפוץ. אוקיי. אז תראו, אנחנו ראינו בשעה האחרונה את בתי הכנסת המפוארים. זה באמת מרשים, וזו יהדות שהייתה, אבל רוב המבנים היפים האלה עומדים היום ריקים. ההיסטוריה הזו היא חקוקה באבן, אבל אבן רחוקה. במסע שלי, בעקבות האוצרות של יהדות רומניה, אני גיליתי שהאוצר הכי גדול שהקהילה הזו השאירה לנו, זה האוכל. בכל פעם שאני ברומניה, אגב, למרות שאני אוכלת כשר, ממליגה אני אוכלת, כי אמא שלי אומרת שזה בסיר של ממליגה, והממליגה זה המאכל הכי מנחם שיש. אז הדבר היחיד שנמצא, עדיין חי ונמצא אצלנו על השולחן, זה האוכל. אז בגלל שאנחנו בערב פסח, אני רוצה להראות לכם את הזהב האמיתי שהבאנו משם, את התפריט המסורתי של ליל הסדר. בואו נראה מה שרד את המסע ומה הגיע לנו לצלחת. אז כדי להיות אותנטית, התקשרתי לאמא שלי ואמרתי לה, אמא, בואי ספרי לי מה אכלתם בפסח אצלכם בבית. שרונה, אני עוצרת אותך דווקא בקטע האהוב עליי, שזה האוכל. אני חייבת לעבור לזום אחר, לומר לך תודה רבה רבה. היה כיף לא נורמלי.
חג שמח לכולם, כולם בזום, ושנתראה רק בשמחות, שיהיה חג שקט ושמח. חג שמח, יש לנו עוד ממש 5 דקות אלינור, וכולנו כמה מסיימים. דקות, כן, ויש לי עוד ממש משהו כמה דקות, אנחנו לסיום להגיד. בשקף האחד לפני סיום, אז אנחנו גם מסיימים. אז תגידו לי אתם, רק איריס תעזרי לי את, כי אלינור לא, מי כותב, האם זה התפריט שהיה אצלכם בחג? אז בואו נראה. אמא שלי מספרת שלפני ליל הסדר, בצהריים אכלו בורשט עם סלק ותפוחי אדמה, וגם צלי עוף עם תפוחי אדמה, ותפריט ליל הסדר הקלאסי במשפחות רומניות. האם זה היה גם ככה אצלכם? מנה ראשונה, גפילטה פיש עם חריין, חריף, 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 סלט ביצים ותפוחי אדמה, הרגהקט, אני מקווה שאומרים את זה נכון, עם בצל והמון חומץ, זה הדבר האהוב עליי ביותר. מרק עוף עם קני דלח והלוק שלך, תראו אותו שם, שמתי לכם את הלוק שלך של פסח. מנה עיקרית צלי בקר, מוסקה של פסח עם תפוחי אדמה סלט חסה חמוץ עם המון חומץ ושום, ולקינוח עוגת אגוזים אוורירית. ספרו לי אם גם אצלכם. אני אספר לפני שאני רואה שמישהו כותב, גפילטה לפעמים כן, לפעמים לא, אוכריין הכי טוב סבא שלי היה מכין, ואני מכינה כי למדתי ממנו. באמת? איינגמאכט בוודאי אנחנו מכינות, קני דלח כן, אמא מכינה מוסקה ליום החג שאחרי הסדר, כל מה שכתוב פה, ואצלי בקר, כל מה שכתוב פה תקף גם היום. לא יודעת מה איתכם, לפחות אצלי, זה מה שהולך להיות בתפריט של ליל הסדר, ובבוקר ובצהריים של למחרת. בורשט, לא יודעת, בורשט אצלנו זה כל השנה, וגם צלי עוף ותפוחי אדמה, אבל זה אותנטי לחלוטין, לפחות אצלנו. אני אשמח לראות אם מישהו כותב בצ'אט עוד... אשמח לשמוע מה אתם אומרים, הנה עוד שכותבים. כן, מה זה איינגמאכט? זה ביצים, תפוחי אדמה, בצל ירוק. אני לא בטוחה שככה קוראים לו, יש לזה שם, אני לא בטוחה, ארגיאקט, איינגמאכט, לא בטוחה איך קוראים לו. איינגמאכט, סלט ביצים, תפוחי אדמה ובצל ירוק. בצל, חומץ, קוראים לזה מלפפון חמוץ. כן, הנה שמלץ, שאלו מה עם שמלץ. נכון. אז זה פשוט, כן. וגם לטקס, אמא שלי עושה לטקס. גם לטקס, למרות שזה לא חנוכה, יש את הלטקס כמובן, זה עם המכינה, בוודאי. אז זהו, אני חייבת ללכת להכין את המטבח שלי, שאני אוכל לבשל את הדברים הטעימים האלה. אני רוצה לומר הנה, אוכל בריא לכלי דם ולב. מבערך. לא, שטויות. הרומנים אנשים הם הכי טוב לשמוח, הרומנים זה עם שמח, אם אנחנו שמחים, אז זה. אז רגע, תני לי, אני רוצה רגע לסיים. יהודי רומניה השאירו מאחור אוצר אדיר של אדריכלות מפוארת, בתי כנסת שהם יצירות אומנות, היסטוריה עשירה באמת, אבל לצד כל המבנים, האוצר שנשאר אותנו בתוך הלב זה המסורת שלנו, הטעמים של הבית, זה הזיכרונות שמעניקים לנו את השייכות ואת השורשים, ותראו איך כולנו נינוחים ושמחים להיזכר במאכלים מבית אמא, מבית סבתא. אז זה שאנחנו שומרים פה בישראל את המנהגים האלה, מבטיחים שהמורשת המופלאה הזו של יהדות רומניה הענפה, תמשיך להאיר אותנו דורות קדימה. אני רוצה להגיד תודה רבה על ההקשבה, שיהיה לכולם חג פסח כשר ושמח, לכל הרומנים האהובים, ומי שרוצה... תודה רבה, אבל בסוף לא אמרת שום דבר על יאש. אמרתי שיאש זה ג'יג'י, אני לא מדברת על יאש, יאש זה רק ג'יג'י. מתי זה ג'יג'י? זה שיתאמו איתו, אני יאש לא מדברת, אני מפחדת מג'יג'י, מי שלא מכיר את ג'יג'י. אני על יאש לא מדברת, מספיק שאני אגיד מילה אחת לא נכונה, השתגעתם? יאש זה ג'יג'י. תנסי אותו אולי. תנסי אותו. קודם כל, כולם מודים לך, וגם אני מודה לך, בשם ארגון אמיר, אני שמחה על היוזמה, ומיכה מאוד שמח, ואני חושבת שעשית את זה בצורה נפלאה, ומעניינת, וזה רק פתח למפגשים נוספים, בין אם בפרונטלי או בזום, ואני רוצה בעצם להדגיש משהו שבפעמים האחרונות ששגריר רומניה בישראל עדיין, היום רדו יעניד אומר, זה שלרומניה היה רק מה להפסיד מאז שעזבו אותה היהודים שלה. ואני חושבת שכל מה שתראית לנו כאן ממחיש בצורה הטובה ביותר כמה היהודים ברומניה העניקו למדינה עצמה, כמה הם היו חשובים וכמה אפשר להבין את המשפט הזה. בואי רגע, אני רוצה לראות אותך לסיום, תעצרי רגע את המצגת. כל מי שמעוניין בפרטים של שרונה, אם לא הספקתם לרשום, אנחנו נשמח להעניק לכם את הפרטים. איפה שרונה נעלמה לי? אני פה, אני רואה אותך, את לא רואה אותי? עכשיו אני רואה אותך. כן.
כך שזה באמת היה נפלא. אני מאחלת, כולנו מאחלים לחג שמח ושקט, בחיק המשפחה כמה שניתן ובמקומות מוגנים ובטוחים, ושניפגש בימים טובים ונדע, נו מה יבינה, תתת שלבונה, כמו שאומרים, וחג שמח לכולם, ושרונה שוב, תודה ענקית, היה מקסים. וההתלהבות שלך מדבקת. אני חושבת שברגע שיפתחו השמיים, הרבה ירצו ישר לנסוע לפחות לאחד מהמקומות שדיברת עליהם כאן. אז תודה רבה לכולם. כמובן שיש עוד המון מקומות, אני רק אומרת שיש עוד כמובן המון המון המון. אנחנו נעשה לזה המשך, אני מבטיחה לך. אנחנו עשינו את תודה רבה.